בטן מלאה עם קובי בלולו. שלום, מה שלומכם? טוב שחזרתם, היה שבוע הפסקה כי היו עניינים ובטח שמעתם את זה בפרק הקודם ואנחנו יכולים לדבר על זה גם קצת היום. אני פה פוגש לראשונה את תום לוי, מה שלומך אחי? אהלן. מה נשמע אחי? מעולה. יואו, אנחנו לוחצים יד, עשינו גם חיבוק, אבל הכל מאוד בחטף. אנחנו רק חברי אינסטגרם כזה. אנחנו חברי אינסטגרם. מה נשמע אחי? מצוין, מה קורה? בסדר, אתה יכול להתקרב טיפה למיקרופון ו... איך היית מציג את עצמך? אני יכול להגיד שאתה שף, ושאני מכיר אותך עם משחקי השף? כן, אני טבח. זה המקצוע שלי. אני עושה אירועים, יש לי קייטרינג, אני בעלים של קייטרינג. עכשיו אחרי שכן, הייתי במשחקי השף, אז קוראים לי שף, אבל... קודם לא קראת על עצמך שף? לא, גם היום פחות, כאילו, אני לא אוהב את זה. מה הקטע, כאילו, דיברתי על זה פה כמה פעמים, אבל מה הקטע עם זה? זה כאילו, כי ראיתי את איך אתה כזה קצת מתכווץ לה... כאילו, כל פעם ששואלים אותי ומדברים איתי על זה, אז אני כאילו תמיד שואל את עצמי ויוצא מנקודת הנחה מה הביא אותי לפה. והביא אותי לפה הרצון להיות, כאילו, כשהתחלתי לבשל ב-2009, כשהשתחררתי מהצבא והגעתי לתל אביב, אז רציתי לעשות אוכל. לא דמיינתי להיות שף, בטח לא מפורסם. אז כאילו, גם השפים הגדולים היו מיתוסים. אני עבדתי אז אצל רפי כהן, אצל מאיר אדוני. באמת היו מיתוסים, כאילו שהיה ברור ש... כאילו, לי לפחות היה ברור שאני לא אגיע לשם, לרמות האלה. למה זה היה ברור? נראה לי בגלל שאני מאוד מאוד תחרותי, אז איפשהו בגיל 24 שהייתי סושף, אבל אתה יודע, לא הייתי איזה עילוי, אמרתי לעצמי, טוב, זה כאילו, פה זה נעצר. כבר לא תהיה מהגדולים. מעניין, למה לא? כאילו, אתה צעיר רצח, אני מבין אותך. אז זה היה נראה לי כאילו, זהו, אתה גמור. כאילו, אתה עוד שנייה בן 25, הקריירה גמורה. אני זוכר שחגגתי יום הולדת 25 באמצע סרוויס בקטית, וכאילו אמרתי לעצמי, מפה כאילו אין עוד הרבה לאן איזה. ואז פרשתי. איזה מוזר זה, אחי. זה מטורף. זה מטורף מה שאתה אומר, כי זה... אני כאילו... אתה יודע, חזרתי מהודו בגיל 25, ואני חטפתי על זה כזה כפה שאני איש מבוגר בעולם. מדהים. זה בדיוק מה שקרה לי. והיום אתה מבין שאתה לא כזה מבוגר. נכון, גם כאילו, התחלתי כאילו, הייתי, השתחררתי מהצבא וטסתי לאיזה שנה ומשהו לאוסטרליה, אז מבחינתי בזבזתי איזה שנה ומשהו מהקריירה, כאילו מתחילת הקריירה. איזה זין להסתכל על זה. ואני יכול להגיד לך שבאיזשהו שלב, כשהייתי בקטית זה היה, ובאמת הסתכלתי ימינה, הסתכלתי שמאלה, הייתי עבדתי על הפס. ולידי בפס עמדו שני חבר'ה שהם היום די גדול, כאילו ניר מסיקה ואסף שטרן. היינו שלושתנו על הפס. ואני זוכר שאמרתי לעצמי, בוא נעם כאילו חיות, הם הולכים כאילו להיות משהו אחושרמוטה. ופרשתי, עזבתי, אחרי קטית עזבתי את המקצוע. הלכתי להשלים בגרויות ולעשות תואר במנהל עסקים, כאילו... רגע, מתי אוסטרליה נכנסת? לפני? לפני הכל. השתחררתי מהצבא, עבדתי איזה חודש בתור ברמן באיזה אולם אירועים, ועפתי מפה לאיזה... תקופה ארוכה, הייתי חצי שנה בארצות הברית, משם המשכתי לעוד איזה שנה באוסטרליה, חזרתי לארץ, ואז כאילו התחלתי לעבוד באוסטרליה באיזה פלאפל פיצה כזה כשנגמר לי הכסף, והיה לי ממש... חוקי, עבדת חוקי? כן, אני עם דרכון צרפתי. כן, אני עושה הכל לכסף. אוקיי. וזהו, ואז חזרתי לארץ, וכאילו היה לי ברור, הייתי, אתה יודע, חזרתי כאילו אחרי שכל החברים שלי כבר התחילו לימודים, כל החברים שלי כבר חצי רואי חשבון, ואמרתי, כאילו, טוב, רואי חשבון, אני לא אהיה, בגרות אין לי בשיט, כאילו, כלום, ממש כלום, כלום. מאיפה אתה? אני ממכבים רעות. אוקיי. שכאילו, אין דבר כזה, אין בגרות שם, אבל לא היה לי בגרות. בדיוק. כן. איך, מה? לא היה לי זין לזה, כאילו, לא כיוונו אותי להיות טייס, כאילו... רגע, אבא שלך טייס? לא, אבא שלי איש צבא, הוא כן איש צבא, אבל אני, נגיד, מכל החבר'ה שלי, היחידי שאבא שלו ירוק, לא טייס. אבא שלי גולנצ'יק בכלל. וואלה. בכיר כאילו היה? כן, כן. איזה מוזר זה, איך זה לגדול עם אבא כזה שצבא? זה רגיל, זה לא... זאת אומרת, אתה מבחינתך זה כזה, אה, לא יודע, אבא שלי, כאילו, ככה הוא... אני גדלתי עם אבא גם טיפה אחר, כי אבא שלי שירת רק בלבנון. כאילו, אני בתור ילד לא ידעתי מה זה כל הצבא, ידעתי שיש לבנון ושאבא שלי בלבנון, ובתור ילד קטן, קצין העיר מבחינתי היה משהו שהדבר הכי מפחיד בעולם, כי אבא שלי כל לילה היה במבצע ובמערבים ובמבצעים. אז הוא גם בן אדם כזה, הוא קצת, כאילו, לא, הוא קצת פסיכופת, אחי. אני, כאילו, אני זוכר שבגיל 6 התרסקתי עם האופניים, גרנו בקיבוץ בצפון כדי להיות לידו, והתרסקתי עם האופניים, אתה יודע, דיממתי את החיים שלי, ובדיוק אבא שלי הגיע מהצבא, ובכיתי, והוא אומר לי, מה זה, בוכה, עד שלא ראית מוח נשפח, אל תבכה.
וואי וואי וואי. שש, שבע. וואו. בדיעבד. עכשיו אמא שלי רבה איתו פיצוצים, אני לא אשכח את זה, מה אתה מדבר ככה ליד הילד, וזה בדיעבד, אני יודע שערב קודם, הוא היה במבצע, וחייל מה, כאילו, המאבטח שלו בחפק, חטף כדור בראש. פאקינך. חטף צרור, כאילו, על המערב שלהם. אז כאילו, זה הסריטה שלו, אבל אני קיבלתי אותה בלייב כל הזמן, כל הזמן. וואו, זה פתיחה של הפרק. כן, הוא גם גולנצ'י כזה, הוא מדבר מסריח, הוא על הזין שלו כולם, הוא קלה בלי בעיה. אני הייתי נחלה, הוא אומר לי, שמע, נחל זה אחלה, אבל אתה יודע, חטיבה של קוקסינלים. כאלה, כאילו, נעליים האדומות. גאווה וזה. בחיים אל תכניס את הנעליים האדומות שלך אליי הביתה. שלוש שנים השארתי נעליים בכניסה לבית. די. כן, כן, כן. שמע, איזה מוזר. אחי, זה גולנצ'יקים של פעם אלמת. כאילו, אלמת אמת. איזה מוזר. אז רגע, אתה גדלת סולד מצבא קצת, או שהיית... אני גדלתי סולד מצבא, וגם הייתי בחבורה שאני בין הבודדים, כולם יראות שהתגייס. חבר'ה שלי לא התגייסו בכלל. וואלה. פציפיסטים וכאלה. לי היה ברור שאני כן התגייס. עשיתי פוזות צו ראשון, ובאתי עם ארדן, בסוף התגייסתי לנחל והייתי חייל בן זונה. אבל כן, כאילו באתי לצבא כבר עם קעקועים וכאלה, ויפסו אותי כסח, כאילו ברגע. מעניין איך זה עובד באמת האנטי הזה. אתה יודע, בסוף, אבא שלי כאילו יש לו, לא הייתי אומר שאבא שלי הוא כן מסעדן, הוא לא... הוא לא בשלן, היום הוא בשלן, אבל כאילו לא באמת, אתה יודע, הוא לא בשלן, הוא כזה היה בא, יאללה לארגן, תרים פה את הזה, את הבדלים של הסיגר, הוא בעל בית כאילו. יש לך איך שלך בעצם. ואני מאוד שונא גם מסעדות וגם אוכל מוסדי כזה. נגיד אוכל מוסדי, אתה יודע, עושה לי... כן, כן. אני מת, אחי, אני אומר, אם מביאים לי משות... אחי, אני בעלים של קייטרינג, אתה יודע כמה הודעות, אתה יודע שהמונח קייטרינג בפריפריה, זה מה שרציתי להגיד לך עכשיו, זה אוכל מוכן. זה שאתה קורא לזה קייטרינג, כי גם אני עושה קייטרינג, אני שף פרטי, אתה יודע, אני יכול להגיד לך שאני כזה, ממש נלחמתי עם עצמי, להגיד שף פרטי, תגיד שאתה שף פרטי, כי אני כאילו אחי... אז אני לא אומר שף פרטי בכוונה, כי אני מכוון לעשות אירועים גדולים, של 100 איש, 200, 300. אוקיי. ושף פרטי תמיד מתקשרים אליי ל-8, 10, 12, והיום באמת אין לי כוח, וגם המערכת שלי גדולה ולא מאפשרת לי, זה לא משתלם לי לצאת לאירועים כאלה, אני צריך לעשות רק אירועים גדולים, כי כבר יש עובדים ויש משכורות ויש רכבים ואתה יודע, וכולי. אבל יש קונפליקט שם, ועוד פעם, ואני חוזר לזה שבפריפריה, כן. גם איפה שאני באת, אני נולדתי בקירת שמונה, קטרינג זה, אתה יודע, שניצלים, אוכל מוכן, אורז, ברור. כאלה, כאילו ברור. שאתה בא ואוכל מוכן הביתה, אני מקבל... לפחות פעם בשבוע הודעה או טלפון כזה, היי, מה קורה? תגיד, אתה יכול לעשות לי הזמנה? אני רוצה, מישהי אמרה לי לפני איזה חודש, אני רוצה שתבוא לבשל לי כל יום. אמרתי לה, נראה לי שאת לא, כאילו, את לא באמת מתכוונת לזה. לא, כן, מה, קייטרינג, אני רוצה כל יום לילדים. אמרתי לה, זה יקר, כאילו. מה, כמה יקר? אמרתי לה, 5,000 שקל, ליום. היא אומרת לי, מה זאת אומרת? מה, אתה דפוק? אמרתי לה, אני עכשיו מדבר על מינימום לאירוע, אתה מבין? והיא מדברת איתי על לבוא לבשלה. טוב, רגע, היינו ב... אמרנו בדיוק שאתה... קייטרינג, שף פרטי. התקשרה אליך, אמרה לך שזה... התקשרה, היא התכוונה לאוכל מוכן הביתה, אני בכלל בראש לי אומרת לי, מה, אני בראש לי אומרת לי, בוא, אני רוצה כל יום אירוע, כאילו, אני אומר לה, אוקיי, וזה... וקיצור, הבנתי מה היא רוצה, והיה שם איזושהי הבנה, אבל זה קורה לי הרבה, שמבקשים ממני אוכל מוכן, ותעשה לי, כאילו, שלח תפריט, אין לי תפריט, כאילו, מה זה שלח תפריט? זה לא... אתה יודע, וואי, אני ממש, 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 ממש נמצא בנקודה כזאת, שאני כן. ממש מתעצבן, ואני לא כל כך מצליח להעביר את הנקודה. רגע, אז מה האג'נדה בלהגיד קייטרינג ולא... בסוף, אני רוצה לעשות אירועים גדולים, כאילו מגה אירועים. שף פרטי... 100 זה לא גדול. לא, 100 זה עוד קטן, גם היום קטן, כאילו 100 זה... גם 400 היום זה כבר קטן לנו. מה כאילו, הכי גדול שעשית? 1,500. אה, וואו. בבית, חתונה. זה המון אנשים. מלא, מלא. זה היה שם כאילו... אני מת, אחי, היה לי 20 בשבת. זה היה אצל אחת המשפחות המוכרות בארץ, באחד היישובים הטובים פה במרכז, וזה היה אירוע פסיכוטי לחלוטין. אני זוכר רק את השריוני בשר שעשיתי, עשיתי זמנות כאילו חודשיים קדימה, והתחלתי לשריין כמויות, היה לי שם איזה 250 קילו פילה, דברים קיצוניים כאילו, מאות עובדים, זה 300 עובדים, כאילו מלצרים, עמדות, טבחים, בלגן אטומי. אז זה מה שאני, זה קיצוני. אבל אתה יכול להיות,
זה כאילו מעניין אותי, אבל למה דווקא, כאילו, כי קייטרינג זה המילה הכי מדויקת. אני קודם כל באתי מקייטרינג, באתי מקייטרינג רן שמואלי. ככה קראו לזה קייטרינג רן שמואלי. אני רק אגיד שמי שמאזין, כאילו, תשחרר מהקייטרינג, הבנו את הנקודה, אבל כבן אדם שמתעסק בזה, אז כאילו זה קריטי, כי זה כמו איך תקרא לסטנדאפ, איזה סטנדאפ אתה עושה. בדיוק, נכון, נכון, נכון. ואיך שאתה תקרא לזה גם ישפיע על סוג הקהל שלך, מאוד. ובקייטרינג או בתחום שלי זה קריטי. אוקיי. גם אצלך בעצם, גם בסטנדאפ זה אותו דבר. כאילו, אם הקהל לא מבין את החומר או לא מבין את המוצר, זה קרה לי פעם אחת שעשיתי ג'סטה, ויצאתי לעשות אירוע, בוא נגיד, גיאוגרפית מחוץ לאזור שאני רגיל לעבוד בו. אוקיי. ולא הבינו כלום. הלקוחות לא הבינו כלום, התבאסו. שלחתי תפריט, הכל היה מאושר מראש, היה לי שם סיפור אחר כך, היא אומרת לי, אמרת שיהיה סושי, אמרתי לה, על איזה סושי את מדברת, כאילו. אמרת לי, הנה רשום, אני אומר לה, כפרה סשימי, היה סשימי בארוחה, כאילו. לא, וזה היה איפשהו בעיר, בעיר בצפון, ואומרת לי, מה, פה בזה אתה מקבל צלעות, כבד אבז, אמרתי לה, תשמעי, חיים, את חתמת על התפריט והעברת מקדמה, אני לא המצאתי פה אוכל, כאילו. ואז הבנתי, זה לא הקהל, כאילו, אין לי מה... אבל אוכלים את זה קשה. כאילו, זה לא בקטנה. לא, זה לא בקטנה בכלל. זה לא בקטנה בכלל. אם מישהו, אם החזפת ואתה אומר גם שאתה לא זול וזה וזה וזה, זה עוד יותר. המשקל הוא... אז שם, מה שעשיתי זה שעשיתי כאילו מחיר כדי לעבוד. וזה היה... בכלל החלפתי שף אחר שתקע להם ברז ועשיתי טובה למישהו. זה היה בכלל גם לא בסכומים שלי והסכמתי וזה. ושילמתי על זה מחיר, כאילו... קשה, אימו עליי, לא נתנו לי לצאת, כאילו, אתה לא יוצא מפה, אתה לא תקבל את הכסף, כאלה, כאילו, חוויה. בגלל סשימי. בגלל, כן, אתה יודע, על כאלה, כאילו, זה היה מבאס רצח. ומה אמרת להם? איך יצאת מזה? זה נגיד לא קרה לי. קרה לי ששילמו לי, והיה מאוד ברור שהם לא אהפו עליי. אני יכול להגיד לך קודם כל שמתוך, לדעתי עשיתי 800 אירועים בחיים שלי כבר, זה היה האירוע היחידי בחיים שלי שיצאו לו מרוצים. היחידי, אני לא זוכר עוד אירוע כזה, מעולם לא יצא אירוע שלא קיבלתי אחר כך אס-אמס, שמה היה מטורף והיה כזה. אבל זה בסה, עשיתי להם שם הנחה קיצור, עשיתי כסף בקיצור, באותו ערב. החלפתי כסף בכסף. כן. ומה היה, מה אמרת רגע על התפריטים? הרבה פעמים אני מקבל הודעות, גם או באתר, או כשאני מקבל אס-אמסים, או whatever, או למחירות אצלנו. מה התפריט? כאילו, ואני מסביר להם, אין תפריט. אני כותב תפריט קסטום לכל לקוח, כאילו, אחרי שיחה והבנה, ומה בא לכם, וחלק אולי עושים ביחד, כאילו, אם בא לכם איזה מנה שאכלתם באיזה חור, אני אנסה לעשות לכם איזה ורסיה שלה וזה. אין לי תפריט לדוגמה. אני יכול לשלוח תפריטים מאירועים אחרים, אבל אני לא אוהב לעשות את זה. ממש. אני ממש לא אוהב לעשות את זה. זה גם מקבע אותי, כאילו, כי אני פשוט עושה copy-paste של אוכל שלי, וזה משעמם. וגם, אני חושב ש... כשאתה גובה מבן אדם סכום כסף לא מבוטל, אז אתה צריך לתת לו משהו שהוא מאוד ייחודי וספציפי לו. זה חלק מהחוויה. נכון. אני מוכר חוויה, אני לא מוכר אוכל. כאילו, בטח מאז משחקי השף, אחי, אני מוכר סלפי. כאילו, אני לא מצליח לבשל באירועים שלי כבר. כן? כן. אני לא מגיע ללבשל. אני יותר על תקן הדמות של מי שאני, והטבחים מבשלים. כאילו, הטבחים מבשלים, עושים את האוכל שלי אמנם, אבל אני לא מגיע ללבשל. אני מתעסק בהרבה דברים אחרים. וואלה. כן. גם היום. גם כאילו בכל המסביב, אני מתעסק בכספים, ספקים, לוגיסטיקה, דברים כאלה, והטבחים מבשלים. יש לי צוות של אחלה חבר'ה. מדהים. זה מאוד שונה מהסקיילים שלי. כן, אבל ככה התחלתי. ממש ככה, אחי. ממש ככה, בקורונה, האירוע הראשון שלי היה 6 אנשים. אני אגיד לך שביום שיפנו לי ל-400 איש, זה היה סיוט שלי. אני באופן אישי. אני יכול להגיד לך כל פעם שאני אומר כן לאירוע גדול, אני כאילו, התפריט נחתם, ואני נכנס להתקף חרדה עד ליום האירוע. התקף חרדה קיצוני ביותר, כאילו, אני קם באמצע הלילה מתקפים של כמויות, ולא הזמנתי זה, ואין לי מספיק זה. תמיד אני מגדיל 24 שעות לפני, זורק מלא לפח. ממש, יו, איזה כיף לשמוע. לא, לא, זה ככה, אבל אני גם כאילו נורא, נורא, נורא פריק בקטע קיצוני ושרות של המתמטיקה של האוכל. אני כאילו קניין בנשמה שלי. הייתי הרבה מאוד שנים קניין של מסעדות פה בתל אביב, ואני חולה על זה, כאילו, על מסע ומתן עם ספקים, על להשיג דברים במחירים טובים. זאת מסע ומתן עם ספקים. איפה שאתה אומר לי את המחיר, אני מגיע כסף, אחי. אז תגיד לי את המחיר לחצי טון. מה זה חצי טון? אני רוצה עכשיו לקנות, לא יודע, שמן זית, בסדר? בסדר, כן, כן. תן לי מחיר עכשיו לכמות. אני קונה, כן. אז אני עושה... אולי הבקבוק הזה של 750 מיליון. כן, זה מה לעשות, באירוע של 8 אנשים, נגיד לך גם מה הבא. אלו, עושים את זה, תראה.
חמש. יפה, לא, אתה יש לך מטבח של שף, כאילו. אה, תודה. אני אגיד לך מה, אני... כשאתה עושה אירועים קטנים, אחת הבעיות זה שאתה לא יכול לגלגל סחורה. כי אתה באמת קונה פר אירוע, ואתה גם כמעט תמיד מתחיל מההתחלה. כל הזמן מההתחלה, מאפס, כל הבסיסים, קרמי מההתחלה, צירים מההתחלה, הכל מההתחלה. תגידו לי למה יקר, בבקשה, תום, הבמה שלך, בבקשה. אני יכול להגיד לך שלגבי אוכל מוכן, שלפעמים אני רואה שאתה עושה, אני עשיתי את זה פעם אחת בקורונה. אתה יודע שהפסקתי, מה זה? זה סיוט. מה זה, אחי, היה לי לילה? תקשיב, אחי, איפה הבעיה הרי? איפה הבעיה? שמזמינים ממך 11 ליטר של מרק לקוסקוס, בסדר? פתאום עכשיו מישהו הזמין עוד ליטר, ואין, אחי, אין עוד ליטר. עכשיו, אתה לא יכול לייצר ליטר מרק. צריך להעמיד עוד סיר מרק 10 ליטר. ואז אתה מזדיין. כן. זה קורה כל הזמן. עם מרק זה עוד איכשהו קל. זה כולה מים וקצת קשקושים. כן. תבשילים, קציצות. תקשיב, נכנסתי לברוכים עם עצמי. ממש בהתחלה של הקורונה, שאף אחד לא ידע כלום, אני בכלל הייתי השף של רשת לנדבר. יצאתי לקורונה עם אחלה תפקיד ואחלה זה, אחלה ג'וב, ופתאום נכנסתי לפאניקה. והתחלתי לעשות אוכל מוכן. וזה היה... זה היה פעם אחת, כאילו. פעם אחת שעשית? פעם אחת, אחי, אני לא אשכח את עצמי. קודם כל, מה לי ולקריים? אתה יודע, כאילו, ולדברים כאלה. אני מת על זה. אני אוכל את זה, אני חי על אוף, כאילו, אבל מצאתי את עצמי, הולך, קונה בסופר, קריים, עוד לא היה לי ספקים, לא היה לי עסק, לא היה לי כלום, כאילו. וזה היה הדבר הכי קשה בעולם. ואז התחלתי אירועים קטנים, ובקורונה, וזה גדל וגדל וגדל, והגיע למצב שאמרתי לרשת שעבדתי בה, ללנדבר, לא חוזר, כאילו. לא חוזר, אני הולך להיות עצמאי, ואמרו לי, שמע, אתה דפוק, מי פותח עסק עכשיו, אחרי הקורונה, ישר אחרי הקורונה, כאילו. אמרתי להם, אני פותח עסק עכשיו אחרי הקורונה, ולא מעניין אותי. אני עכשיו רץ על האמת שלי, אבל ארדקור, לא אכפת לי כלום, כי נורא התבאסתי על עצמי בתקופה שהייתי שם. בלנדבר? מאוד. כי זה מין, יש דיסוננס בין להיות של לנדבר לבין להיות של שף, מה שאתה עושה כן, היום. כן, כן. הבעיה שלי הייתה שאתה... לא מדברים קולינריה במטבחים האלה. ואני מדבר שפה מאוד, מאוד, מאוד רגילה של מטבחים, שאם אני בא ואומר לך, תעשה לי 4 ליטר ברנואז, אתה יודע בדיוק מה אני רוצה. שם, אחי, היו אומרים לי, אחי, מה אתה מתפלצף עלינו עם הברנואזים שלך? תגיד קוביות. מה אתה בא לנו עם השקיות וקום שלך? תעשה את זה, סגור את זה בשקית סנדוויץ'. ודברים כאלה, מדבר איתך על הטבחים, המטה, אנשים מדהימים. ואז... עצם זה שקוראים איזה מטה עושה לי דיכאון. כן, הייתי מגיע למטה המטה, כל יום, בכיכר מי... רבין, במטה, היה לי משרד, רכב, עניינים. המטה, מדברים על סינבון, על מאפי שמרים. רוזלח, כן. אבל למדתי שם מלא, אחי, התעסקתי שם בניהול נטו. באמת, נטו, ניהול, כן. בלי אוכל, כאילו אוכל כמה שאפשר, אבל צריך... זה מאוד מאתגר לעשות אוכל שאתה בסוף פוגע במחנה משותף מאוד מאוד רחב. כאילו בסוף מי שאוכל את זה רשתות, זה לא תל אביבים, זה לא אנשים שאנחנו רגילים לא לעבוד אצלהם, לא להכיל אותם, כלום. מנות ענקיות, קילו אוכל על צלחת. שמעני, מאפולה, מה זה, לנדבר היה... היד של לנדבר, לא, זה קצת נפתח, זה כזה נגיד, מה? היה לנו סניף ליד, גם באפולה, שתיים. כן, כן, יש לנדבר באפולה, פשוט כשאני הייתי ילד היה דברים אחרים, אבל התרבות הזאת של אוכל של בתי קפה... כן, ארוחות בוקר, אתה יודע איזה גיהנום זה ארוחת בוקר? עם כל המטבלים האלה? אין דבר יותר קשה, אני הייתי אומר לטבחים שם, שמעו חבר'ה, הבאתי במסעדות, 2-3 כוכבים, מה שאתם עושים זה פי 20 יותר קשה מלעבוד במסעדת כוכבי המשלן, באמת, פי מיליון. כל הממרחים והגבינות, כאב ראש וחביתות. מה זה? צלחת של פיקאסו כזה היה לנו. להתחיל להכין חביתה. צלחת פיקאסו כזאת עם משקעים שכאילו של צבע, ויש מקום לאצבע למלצר, איך? זה היה... גם כשאתה בפיק, אתה מת. גוקמולי, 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 קוטג', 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 ואתה כאלה, מה חסר? מה חסר? כאלה, בול. עצורים על מה חסר, אה, אתה פנה, אתה מזדהן את זה, תביאו אותו. אחי, אתה יושב עם כמו טבלה, כאילו אתה, מה חסר לי בטבלה? אה, חסר לי פה את הפנה, תשימו לי פה, וואי, תשמע, זה גיהנום, זה... זה לא כיף. אני עבדתי בקפה גרג, אמרתי את זה פה כמה פעמים, מי, לא יודע, הגעתי ב-8 בבוקר, אני חושב שב-10 וחצי פרצתי בכי ויצאתי בחיי. זה אותו סיפור. צעקה עליי שם וזה, ובחורה, באמת, שרה הייתה. אני הבנתי שם שאני רוצה לעשות מסעדנות כאילו high-end, לא מעניינתי. אני יכול להגיד שהבנתי את זה אצל אבא שלי, כי אבא שלי עשה, אתה יודע, אתה אומר לי 1500, כאילו אבא שלי עשה לו גן אירועים שניים של 1500, זה סטנדרט, חתונות של חרירי, של משפחות פשע, של כאילו, אנשים מה זה כבדים במגידו זה היה, ואתה יודע, גדלתי על
שולחנות של 18 מטר, טורים של מלצרים. כן, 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 כן. תנביה, לקחת תנביה, התפוח אדמה, רוזמרין, כל הדבר הזה, האורז, הקבוטה, ואז לעשות על הצלחת, ולהכין את זה מראש 18 שנה. אז תחשוב את זה עם אוכל של מסעדה. זה מה שאני עושה. מטורף, אני מת לבוא לראות, כאילו. יש סיטואציות שאתה רואה כאילו 40 מלצרים עומדים ומחכים לפייר. לא, בסדר. אבל האוכל הוא אוכל, כאילו פלייט פלייט, פיצטות. אי אפשר לשנות את ה... להאכיל אנשים. להאכיל אנשים יש טבחים שעובדים מצלחתים. זה קורה, פשוט הזיכרון שלי, כן, כן, כמו כן. שאתה אומר צבא, כן. כאילו אתה, אני אגיד לך עכשיו, אתה צריך להיות נגד, אתה יודע, יש לך צמרות בגב אני מניח. כן. כאילו, בטח נגד. כאילו, נגד ונחל. כאילו, אתה יודע, בשבילי זה... אין, זה היה... יש לי על זה כל מיני בדיחות של כאילו, של רציתי להיות טבח, כאילו שעל הדיסוננס בין טבח לשף. כן. יש איזה דיסוננס גדול, טבח אתה כאילו, זה כמו צלם וצלם מגנטים. מהנדס והנדסאי. אבל זהו, אני אגיד לך מה, וזה כאילו גם חבר אותי למה שביקשת ממני לבחור לאכול. אני חושב שבסוף, גם אם אתה שף, לא משנה כמה גדול אתה, כאילו הרעיון הוא מעמד הפועלים. ממש, כאילו. לא משנה ששפים מפורסמים, עושים כסף, נוסעים לך בפרארים, לא יודע מה, כאילו. בסוף... זה מעמד הפועלים, כאילו, ככה אני רואה את זה. לנצח, ברור, אתה צריך לעבוד, לא משנה כמה גדול אתה, בסוף, תביאו לו את החולצת שף, סינר, קח סכין, תראה לנו את החולצת. גם קח את החולצת שף, אחי, תן לי לעבוד עם טישרט, אני שונא חולצות שף. תקשיב, אני מרגיש, בגלל שאני לא מתעסק בזה כל היום וכל הזמן, עכשיו קצת יותר, וזה תקופות וזה, אני מתחפש, עכשיו היה לי אירוע בשבת, אמרתי, תגידי, אני יכול לא לשים את החולצה המזדיינת הזו, כפרה עליך. אני לא שם. אנשים מצפים אבל. כן. שרוצים, אם אני שם זה ממש ברגע האחרון, שנייה לפני שאני כאילו יוצא לסיבוב בפלור, אבל אני עובד עם טישרט, תמיד. אני לא אוהב את כל הפוזה של ז'קטים, שמות, יש לי, כן, יש לי ז'קטים עם שמות, ובדיוק היום הייתי בפגישה והזמנתי כמה סטים, כי אני טס לעשות פרויקט בחול, ואחד מהסעיפים בחוזה זה שאתה חייב להיות ייצוגי ונקי כל הזמן. אני וכל הצוות שהלכתי, קניתי היום ז'קטים עם רקמות והכל. אבל לא לשם זה התכנסנו. כאילו, אגב, היום הדור של הטבחים חולים על זה. על מה? על הרקמות או על הקשר? על ז'קטים, על שם, על... החליפות, אחי, יש חליפות? פינצטות מזהב, קייסים. אחי, אין לי קייס לסכינים. יש לי סכין אחת. ככה, אני מתייחס לסכין שף כמו נשק אישי בצבא, אחי, זה מספיק חלה הכל, כאילו. כן, אני יש לי סטיק נגיד שיש בו פטיש לדג במלח. בסדר. דברים, אני יכול להביא קופסה, זה פשוט פחות מסודר. יש לי ארגז כלים בעסק, כאילו ממש, ארגז כלים, יש פה כלים אחי של נגר, אבל כבר אין לי סכין, איבדתי את כל הסכינים שלי כבר לפני איזה 10 שנים, ואתה יודע, בסוף אני מאמין שאתה יכול לעשות, לא צריך את כל הצעצועים האלה מסביב, את הז'קטים, ואתה יודע כמה פעמים ראיינתי את הבחים ששאלו אותי, כאילו מתי, אם יש ז'קטים שם וכאלה, דברים מזויים, כאילו. זה קורה. זה דור, יש היום, אגב, גם הדור של האלה שלומדים היום בישול, הרבה פעמים, רובם רוצים להיות שף פרטי. כאילו, זה השאיפה. אני לא ידעתי מה המונח הזה בכלל כשנכנסתי למטבח. זה לא היה. גם אני ממש התגלגלתי לזה. זה לא היה. אנשים שולחים לי הודעות, תגיד, יש מצב שאתה בא לבשל לנו? כן, בעיקרון, כן. אני, לא, אני רציתי להתחיל קצת אחרת, אבל כאילו, לבוא לבתים של אנשים, כאילו, זה, הייתי כזה, נשמע מוזר, אבל בוא נעשה את זה, כאילו, ב-2018, בוא ננסה. ואז, אתה יודע, והייתי גר בלווינסקי, מטבח של הגיהנום. באמת מעמיד מנות שאנשים, איזה יופי, הם לא יודעים. הם לא יודעים שאני מעברר מהחשמל של החדר השני. קשה, קשה. דרך החלון המעברר, היה מעברר. אחי, אתה יודע איזה דברים קרו לי בהתחלה? פעם הזמינו אותי לדירת, באמת, סטודיו, אחי, בגבעתיים, לארוחה לארבעה אנשים. אחי, אני נכנס, אני קולט שהקיריים כאילו אין מצב להרתיח מים. זה לא יקרה. זה, אבל אני כבר מתחיל להתעצבן, כאילו, אני אומר, תגידי, את מבשלת פה? ואומרת לי, כן, אמרתי לה, עשית פעם פסטה? כאילו, המים לא רותחים, אין לי פה עם הלב. אחי, אני על מטר על מטר, גיהנום של החיים. קיצור, היו מלא דברים הזה. כן, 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 היה לי סרוויסים שאתה מניח צלחות מוכנות על הספה. מלא, בטח. כן, כן, אבל ככה אתה לומד, ככה אתה... אני חושב שאגב, זה מה שהביא אותי בתוכנית להרבה אלתורים ולניצחון, כי בתור שף פרטי או בתור קייטרינג, אתה מאלתר מלא, אחי, אני תולה פסטות על חבל כביסה של בית, כי באמת, על הזין שלי, אני עושה הכל, זה לא אכפת לי. פותח מגירות, אני מרגיש בבית. אני חייב רגע להגיד משהו על התפריט, כי זה משהו שמאוד העסיק אותי השבוע, והעסיק אותי וכאילו התעצבנתי ממנו רצח, וכאילו גם הבנתי שאני לא צריך להתעצבן וכאילו צריך זה, אבל... ואז נספר מה אנחנו מכינים, ואז נדבר גם על משחקי השף וזה. אני, לא חשוב, אבל אני צריך
יש איזה, לא חשוב, אבל בגדול אני צריך לעשות תפריט, כאילו, פונים אליי לאירועים, בדרך כלל שפונים אליי לאירועים, בוא נעשה את זה ככה, פונים אליי לאירועים, אני אומר כאילו לאנשים, יש, אפשר לראות תפריט, יש אתר, התכנס, תראה אלך רוח, זה לא תפריט. נכון. זה תפריט מ-2020 בערך, אני לא אצטרך להגיד, כן, נחלף את האתר, ואני אעשה לכם האופציה לברנץ', ודבר איתי ונעשה לך אופציה לברנץ'. נכון. אתה מבין מה אני אומר? בטח. כי הדבר היחידי שאני לא מוכן לעשות זה, נגיד, אסיאתי, או זה, כי כאילו אני לא מכיר מספיק בשביל להגיד לך, אני אעשה לך... אני גם, אגב, לא. כשאני אהיה באסיה, כמו ש... עודי אני אעשה, אבל עודי זה לא אעשה. כאילו זה כן, אבל לא... בקיצור, אז אנשים כבר פונים אליי, אתה יודע, והיום זה כבר לא התפריט, זה תבוא לפה של אתה, כי מה זה תפריט? אתה יכול ללכת למצדה, לראות תפריט מדהים, אתה אומר, איזה מנמת משוגעת, ואז אתה מקבל ויין, אחי, בצלחת. נכון. כאילו... רוב הפעמים, אגב, היה זה שבוע כתבה של סגי כהן, שלא הסכמתי איתה, אבל... יש הרבה מלל שהוא לא רלוונטי לאוכל. בתפריט? כן. ברור. מלא. ברור. מלא. אני אפילו לא מדבר איתך על דקויות של יש את זה או אין את זה במנה. נגיד, בעודו, נגיד, הם ממש מפורסמים, בלרשום את, נגיד, אתה יודע, תפריט ילך כזה המנה, והחלק הכי חשוב שלה, וילך ו... אז הוא כזה ילך אוף עם אבוקדו, וזה, ואז לא ילך אוף ולא ילך אבוקדו. וילך הכי זיתים וחסה, אחי, בצלחת. הוא יאהב נור אבוקדו, אבל הוא לא אומר לך את זה. כי הוא ממש משקר לך, אחי, בפנים. כאילו, תגיד מה אתה מטומטם. לא, אף פה לא משקרים, אבל יכולים לחרטט לך את התחת, כאילו, עם איזה... אתם יכולים לכתוב יפה יפה, ולהביא לך סתם משהו, כאילו. קריאות יער ושמפיניון. כן. עכשיו, זה לא שקר, אבל אתה יודע, אבל זה גם לא אמת. כל מיני דברים כאלה, כאילו. אז נגיד סתם, בברנץ' עשיתי... עכשיו, בברנץ' בשבת היה לי אירוע כזה של להלב והאדם והמשפחה שלו. היא מולדת, לאימא, לא משנה. בקיצור, סתם מנה שבתפריט היה רשום גזר, זה המנה. עכשיו, היה, יש גזרים עכשיו ככה, אחי, בגודל כן. של אלוהים ישמור. חלטתי במים, אתה יודע, תנור, ברנר, פרמשן, טעים בחיי, טעים של החיים, אחי. טעים, הלחם, טעים, רצח הכי פשוט בעולם, פשוט ירק וכל הגזר. מטופל, כמו שצריך. מטופל כמו שצריך, אבל כל הירק. תקשיב, זה מנה שקיבלה כאילו כל כך הרבה מחמאות, רשום גזר. התפריט, רשום גזר פשוט. כאילו, וכל הזמן חוזרים אליי עם ריג'קטים וזה, וקצור, יש איזה מקום שביקש ממני לעשות תפריט, אני לא עושה תפריט, תסגרו ונעשה תפריט. לרחוק עוד, לא, תחתכו טלפונים זה, ואני עסוק של החיים. עשיתי להם תפריט באמצע הלילה וזה, שלחתי להם. ואני עושה את זה, אני כל כך כועס, שאני, ועכשיו אני מבין שכאילו אם אתה במשחק הזה של לעשות אוכל, ואתה היה להצעות מחיר, קבוצות רווחה, מחפש איזה אלן. לזמן יש משמעות. לא, לא רק לזמן, אנשים כאילו נלחמים בשיניים על עבודות, ואני כאילו לא, וזה כאילו, מי אתה שלא תלחם על עבודות? וזה כזה, אם הוא מבקש ממני תפריט, וזה קריטי לו, שניתן לו אופציות למנות בשר, כן. אז הוא לא יודע מה הוא רוצה, הוא זה כאילו, לא יודע, סתם, וזה מעניין אותי שאמרת את זה, כי חשבתי שאני כאילו שיתפתי באיזה כל מיני חברים שגם מול כזה, אחי, שלח לו תפריט, הוא רוצה תפריט. תראה, באיזשהו שלב הבנתי שאני בשביל לכתוב תפריט צריך מוזה, ואני לא יכול לסחור, כאילו זה שהתקשרת עכשיו, אין לי תפריט בכיס, אני לא אומר זה. שם הבנתי שאני צריך להתחיל לשלוח לאנשים דוגמאות של תפריטים של אירועים שעשיתי, כדי לתפוס אותם עכשיו. כן. מחר אני כבר אשלח לכם תפריט לפי הבריף, אבל כאילו זה הכיוון. אני גם אומר להם, כאילו, אם יש מנות שאתם רואים שם שבא לכם, אז תגידו, למרות שאני לא מת על זה וכאלה. ויש כאלה שממש נותנים לי בריף מקצה לקצה, וכאילו אומרים, תעשה לפי זה. כאילו, אני, לא מעניין אותנו גם כאילו מה יהיה רשום. כן. תעשה טעים וסומכים עליך. וכיף. כן. זה הכי כיף. כן. זה, נכון, זה החותמת של משחקי השף, זה מה שקרה מהתוכנית. כן. תגיע, כאילו, סומכים עליך. אני אומר להם, תנו לי קווים כלליים, כאילו, אלרגיות קשרויות, וזהו. מדהים. כאילו משם אני רץ לבד. תגיד, בוא נגיד רגע מה אנחנו מכינים. אתה אמרת שאתה רוצה בשורה התחתונה סנדוויץ' טבחים. כן. שזה הגדרה יפה למה? מה זה אומר סנדוויץ' טבחים? אני שלא טבח? אומר שאנחנו בסוף מסתפקים בבשר בין שתי פרוסות לחם. זה יכול להיות שווארמה, זה יכול להיות שניצל בפיטה, זה יכול להיות המבורגר, וזה יכול להיות סנדוויץ' עם פסטרמה או סנדוויץ' עם בשר. לא משנה מה, אבל... אין לנו זמן לאכול, במקרה הטוב לשבת על ארגז של תנובה. גם אצלי, בגלל שזה אירועים, אז אין את ה... כמו במסעדה, 5:30, הצוות יוצא, אוכל אוכל צוות, חוזר וזה. לא. אז בדרך כלל, אגב, אני מזמין לאירוע פיצות, כאילו וולט או משהו, תאכלו. ואם יש זמן, אז אני מביא כאילו בגטים ותעשו סנדוויץ'ים לכולם, וזה מבחינתי הדבר הכי טוב. וגם אני אישית חולה על סנדוויץ'ים, כאילו, זה הדבר שאני אוהב בעולם. מבין אותך. אבל יש אוכל צוות, אוכל טבחים מדכא של החיים. יש, אני אגיד לך מה, רוב החיים שלי בתור טבח, אני הייתי זה שעושה אוכל צוות.
אוקיי. תמיד, בכל המסעדות שהייתי. אז, אז כאילו, עשיתי את המקסימום, אבל בסוף אוכל צוות מסתכם ו... כאילו, יש לך בשר תחון או אוף. ואז, או אורז או פסטה. נכון. סיפור, כאילו, היה סלט, מקום... סלט מלא קרוב, כי זה הירק הכי ואילו פורמני, כאילו. נכון. היה מקום מאוד מאוד פיין כזה, שעבדתי בו, שהיה עושה לנו אורז עם בשר, וכאילו אנחנו אוכלים את זה, ובסוף התברר שזה השאריות של הבטן של החזיר. יש דברים. הייתי במסעדה בסטאז' בחול, שבסוף הלילה, אחרי הסגירה, דוחפים חזיר שלם לטבון, מחבים את הטבון, ובבוקר כאילו זה האוכל צוות. החזיר עצמו כבר רך לגמרי, פרקים אותו, עושים ממנו איזה משהו. תשמע, אני מחפש את הסט סכינים שלי ואני לא יודע איפה הוא. אפרופו סט סכינים. טוב, אנחנו נעשה עם סכין פחות חדה. אני אגיד לך מה אנחנו עושים. אנחנו עושים סנדוויץ'. יש לי מחמצת לבנה של חגי לחמים, אתה מכיר אותו? בטח, אני מת על חגי. תשמע, אחי, איזה לחם הוא עושה מטורף. אני גם עובד איתו. אתה עובד איתו גם? כן. זה חדש אצלי, זה שדרג את המנה של הלחם, חבל על הזמן. כן. לא נגיד מי עבדתי קודם. האמת שהוא חבר ותיק, חגי, וברוך הבחורצ'יק שלו שעושה את החלות, אתה שותף שם? לא אכלתי את החלה. חלה מטורפת. אז אני עובד רק איתם, הם יחידים לי לאירועים לפעמים, לחמי מחמצת של 3-4-5 קילו ענקיים כאילו. כן, זה מה שעשיתי גם. לעמדות וזה, כן. כאילו לקחתי את הגדול, על לפי משקל. כן. זה עצום. יש כזה. וזה מרשים ברמות. נכון. וזה טעים, והוא עובד עם... טוב, הוא שרוט של לחם, הוא רומנטיקן אדיר, אתה יודע, הוא בקטע של תחון את החיטה לבד. כן, כן, שמעתי את כל המדהים. אז אנחנו עושים שייטל. אולי טיפה לדפוק אותו, או עם היד או משהו טיפה לרקח. עם הלחם לבן. וממרח זיתים שעשיתי, ומיונז, וחרדל, וזה. בכוונה גם לא רציתי כזה לעשות את זה פיין מדי, כי זה כאילו סנדוויץ' טעים. לגמרי. ויש פה גאודה, ויש פה צ'דר, ויש עלי חרדל, וחמציץ, ורוקט כזה. נעשה כזה, מה, סלט בפנים או בחוץ? בפנים. בפנים. סנדוויץ' לא צריך להיות פיין בשום צורה, הוא צריך להיות טעים ובן זורה. שם כפפות שחורות, אבל אני שם כפפות רק כי אתה טבח. אני לא יודע איך אתה מתייחס לבשר, אם לא היית טבח, לא היית. אני חלבונים נוגע עם כפפות. מנחתי. אני כאילו לא, אני לא הייתי עושה עם כפפות. לא, גם בבית לא. אם עכשיו היית אצלי והייתי עושה חסטה, כאילו אין מצב שהייתי שם כפפה. אבל כן, אתה יודע, חינכו אותנו כזה. תגיד, אז איך הגעת למשחקי השף, איך החוויה, מה... אני חייב להגיד שאני הפסקתי לצפות. אני לא צפיתי מעולם עד לעונה שלי, כאילו, לא ידעתי כלום. ממש, לא ידעתי את החוקים, את הפורמט, גם בתוכנית עצמה, יש איזה משהו שנקרא פס חם, פס קר, וכאילו, כשזה קרה פעם ראשונה, שאלתי את המפיקה, כאילו, מה זה אומר פס חם? כאילו, אמרתי לי, מה, לא ראית? אמרתי לו, לא ראיתי את התוכנית בחיים. הבנתי. זה מישהו שמועמד לעוף כזה בסוף משימה או משהו כזה. לא ידעת. לא היה לי מושג. וואלה. לא ראיתי פרקים, גם לא רציתי לראות כלום לפני זה. את רוב הזוכים אני מכיר אישית מהעונות הקודמות. יצא לי לעבוד כמעט עם כולה. איך הגעתי לשם? האמת שכל שנה בשש עונות שהיו התקשרו אליי, ואמרתי לא, לא, לא. השנה הם התקשרו כשהקייטרינג שלי היה באמת בשיא שלו באותה תקופה. היה לי כמות מנות מטורפת, עבדתי עם המון טבחים שעבדו תחתיי, וידעתי פחות או יותר מה הרמה שלי לעומת אחרים. עשיתי כבר כמה תפקידי שף, ואמרתי לה, יאללה, אני בא כאילו קסח, יש לי אוכל בן זונה עכשיו. שאלה, שקלת את ההגעה לפי האיכות של המשתתפים? ידעת מי המשתתפים? לא. לא, מה פתאום? לא, אוקיי. לא ידעתי כלום. כן, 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 לא סתם, כי אמרת, הרמה שלי לעומת זה, חשבתי... לא, ידעתי לעומת מה שקורה בחוץ, כאילו, כי ראיתי מה אני עושה, ויש לי עובדים שעובדים איתי, תחתיי, הם גם הולכים לאודישנים של תוכניות כאלה. כמה שכבות אני אעשה לך? לא יודע. זה די גדול. שתיים. כן. אוקיי, אוקיי. זהו, אז אמרתי לה, יאללה, אני בא. וכאילו התלבטתי עם עצמי, כי כבר אמרתי לעצמי, טוב, העסק עובד, כאילו, העסק עובד טוב, וכל משהו שהוא לא מקום ראשון, מבחינתי יכול לעשות נזק של החיים. ממש. ועוד לא ראית את התוכנית, זה בכלל לא ראיתי... חוסר אחריות כמעט. כן, אבל גם אמרתי, אם אני אראה זה עלול להוריד לי את הביטחון, ואז... מעניין. כן, ואז כאילו באתי, ומהיום שהגעתי לעשות, זה נקרא יום חיול, לא עושים כלום, כאילו, באים... לתת פרטים, לבחור בגדים לאודישן, דברים כאלה. ידעתי, כאילו אמרתי לעצמי, באת לנצח, אבל בדוק, כאילו.
ואז יש קטע שמצלמים, אתה לא יודע שמצלמים אותך ביום הזה, שאתה יושב באיזה חדר, בטסטות, והגיעה המפיקה הראשית, והעורכת הראשית, והסתכלתי עליה ואמרתי לה, מה באת לראות את זה שהולך לנצח? ואמרה לי, זה אתה? אמרתי לה, כן. הם הראו את זה באודישן שלי, שידרו את זה. כאילו כדי להוציא אותי כזה טיפה שחצן. יצאת שחצן, ראיתי את האודישן שלך. כן, באודישן, וגם היה המטרה שלי. אני באתי באודישן, אמרתי לעצמי, אני חייב להכניס פה צבע, אני לא יודע איך לעשות את זה, אני אנסה קצת לעצבן, אבל אני גם יעמוד מאחורי המילים שלי. כאילו, מה שאני אומר, יקרה. מדהים. כאילו, גם שאלו אותי, אתה טוב? אז לא אמרתי, אני טוב. אמרתי, אני מהיר, אני... נכון, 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 זה יפה. האמת שלא, אתה יודע מה, לא כזה יצאת. נכון, נכון, נכון. ראיתי את זה, אתה יודע, זה היה בשידור חוזר עכשיו. באמת? וראיתי את האודישן שלך. ממש עכשיו. אשכרה. אז... אבל זה הוציא אותך שחצן, אבל זה הבעיה בטלוויזיה, בסדר, זה כאילו... נכון. אתה יודע, זה מושלם בשבילם, אין מה לעשות. והיו אימורים שלקחתי במהלך התוכנית, שאמרתי לעצמי, תרשה לעצמך פה רגע להיות שחצן, יש סיכוי שתנצח בסוף. ובסוף זה קרה. ואיך הייתה החוויה בתוכנית, כאילו... מטורפת, האמת, מטורפת. קודם כל, השתפרתי בתור טבח, בוודאות. האוכל שלי היום הרבה יותר טוב מהאוכל שהיה לפני זה, וזה הודות לרז ואסף. לרז רע ואסף גרנית. כן? כן. הגעתי עם האוכל שלי ועם הקו שלי, אבל הם נתנו לי איזשהו עידוק שלא היה לי, כי אני המון המון שנים כבר לא עובד תחת אף אחד. כאילו, אני מאמין שכשאתה עובד תחת מישהו, אתה משתפר כל הזמן, ואין לי את זה. כאילו, אין לי את המסגרת, אין לי מי שיתקן לי טעויות, ופתאום היה. מעניין. כן, אז זה היה ממש מגניב, וגם רואים את ההתקדמות במהלך העונה, כאילו, איך המנות שלי, מאיפה הם התחילו ואיפה הם נגמרו, כאילו, איפה סיימתי. ומעבר לזה, זה היה חוויה מטורפת, כי זה אינטנסיבי בטירוף. כן. ביום צילום זה 22 שעות, יוצאים מהבית באיזה 6 בבוקר, חוזרים הביתה ב-4 בבוקר, 5 בבוקר, כאילו, יום אחרי. יום כזה זה 3 פרקים, 3 משימות, אתה קרוע. כאילו, עכשיו אתה גם לא יודע מה השעה בחוץ, מה, איזה... מה מזג אוויר, אתה בתוך אולפן כל היום. כן, נשמע קשה. וגם לבשל זה קשה. לבשל, כן. זה... הייתי נורא לחוץ, כאילו אוף קאמרה. כל הזמן שיננתי דברים בראש, ואמרתי לעצמי, תעשה ככה ותעשה ככה ותעשה ככה. בדיעבד זה לא משנה כלום. אין, אי אפשר להתכונן לאף משימה. אי אפשר. למה? כי אתה יכול להגיד לך לעצמך, גם בלילה לפני יום שלם, זוקיני, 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 מחר יתקילו אותי עם זוקיני, אני עושה להם טק, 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 תקבל אורז. כאילו, אין לך מה... כן. תגיד, אתה רוצה גם ביצה? לא. אני לא מחסיד הביצים, לא בהמבורגרים ולא בכאלה. אתה יודע? בביצה? אתה לא חובב? לא. וואי, אני מת על זה. כן, אז תעשה. לא, לא, לא. אני לא אוהב. לא, זה גם... אין משהו שאני לא אוהב בעולם, אגב, חוץ משומר. אתה לא אוהב. לא נוגע. וואי, תקשיב, זה אחד הדברים שאני משתמש בו, נגיד... לא מצליח, לא אוהב, זה מזכיר לי את הבקבוק הרק ששתיתי בגיל 15, ואבא שלי דפק לי כפה, וכאילו... שהקטע ממנו. שהקטתי מאף, ולא יכול, לא מסוגע, אין אצלי אניס באוכל בכלל, שום דבר. וואלה, כלום. מגניב. מעניין, כאילו, אני... יש פרנו קצת. אני חובב, כי שומר, נגיד, שמבשלים אותו היטב, מקרמלים אותו כמו בצל, הוא הופך להיות מתוק, ממתק. כן. אז נגיד, זה משהו שאני עושה המון. סתם, כל מיני, לא יודע, סתם, בפסטה ג'נוביס כזה, אתה מכיר? אז נגיד, אני לא עושה, אני עושה בצל, אבל אני עושה כזה 50-50 שומר. סתם, זה כאילו, נגיד, אמרת, אתה, אולי דיברנו על זה בלי ההקלטה, אבל כזה, איך אתה רוצה איזה מנה שאכלת איפשהו, ואתה עושה את הגרסה שלך, ונגיד, מה שאני שיניתי, טעים רצח, אחי, פשוט של החיים, וטעים, ואחלה. תגיד, ואיך זה היה להיות בריאליטי? כאילו, אתה רצית קצת להתפרסם וזה? זה משהו אני ששאפת? אני באיזשהו שלב אמרתי לעצמי, אוקיי, העסק עובד, הגעת לנקודה כאילו, לא לשיא של הקריירה, אבל לנקודה ש... איזשהו נמצדיק שרצית לדקור בקריירה, יש לך עסק, הוא עובד. אתה יודע, אני כאילו כל הזמן הייתי אומר לעצמי, כאילו כשהעסק התחיל להצליח, ופתאום מצאתי את עצמי גם חי ברמת חיים סבבה פה, אחרי 15 שנה של תפרנות בתל אביב, אז כאילו נזכרתי והייתי אומר לעצמי, כאילו בוא נקשיגעתי לתל אביב, אז רק אמרתי לעצמי, בוא נה, איזה אנשים יש פה, מרצדסים, פרארים, מגדלים, בלגנים, אני גרתי באיזה דירה שבורה בריינס שם, שילמתי אז 3,000 שקל על דירת שתי חדרים. שגם רצית את זה? ולא רציתי את זה, אבל אמרתי לעצמי, בוא נה, אם אני אצליח לשרוד בעיר הזאת, כאילו, ואתה יודע, לסגור את החודש, אז אני אגיד לעצמי, מגניב. ואז העסק פתאום התחיל, והכל הסתדר, וגם התחלתי גם ליהנות ממה שיש לעיר הזאת לתת. אז יש בזה איזשהו משהו שכן רציתי
קצת להתפרסם. העניין הוא שכאילו המון אנשים הכירו אותי, גם אמרתי את זה באודישן, אבל לא ידעו שאני זה אני. זאת אומרת, גם רז רב, כשנפגשנו באודישן, הוא ידע מי אני, שלחתי הצעת מחיר לחתונה שלו. אבל הוא לא ידע שאני זה אני. אסף ידע, כי הוא הכיר את הבת זוג שלי אז, שהייתה קונדיטורית, אבל כאילו כזה. תומר בכלל, ידענו, אבל לא... אז היה כל מיני כאלה. מושי קרות, עבדתי איתו כשהוא בא לבשל בקטית לפני איזה 100 שנה. כאילו, כי התחלת בקטית גם. כן, התחלתי ברפאל ואז בקטית. אבל אז כאילו נורא בייס אותי להיות אנונימי, כי בסוף אחת הבעיות בקייטרינג או באירועים זה שאין לך מסעדה, אין לך דסטיניישן. אין מקום שאתה יכול להריח. ואז אתה גם מתפרסם פחות, ויש פחות אייטמים ופחות כתבות, והחברים שלי שפתחו מסעדות התפרסמו, הסושפים שלי התפרסמו, אתה יודע, זה, אני לא אשכח את זה שאמרתי, בוא, שני הסושפים שלי נהיו שפים מפורסמים, והם טובים, הם מעולים, כאילו, אחד זה עומר שדמי, שאתה מכיר? בטח. שהוא באלנה, והשני זה רועי, דורי. איפה הוא היה הסושף? ב-28. אחרי שאתה הלכת, אני הפכתי אותו לסושף. וואלה. וגם את רועי, דורי. שהיה טבח. כן. אז הוא היה סושף שלי שם גם, והיום הוא שף במלון פרה. אתה יודע, ופתאום אני אתחיל לראות אותם וכאלה, ואני אמרתי, בוא נה, אני פה כבר 15 שנה, כאילו, ולא יודעים מי אני. יאללה, אני הולך לעשות ריאליטי ולקחת אותה. ובאמת, אני לא זוכר תקופה בחיים שלי, או משהו שעשיתי בחיים שלי, בצורה כל כך קיצונית של התמדה או של נחישות, כמו התוכנית הזאת, בידיעה שאין אופציה לכלום. כאילו, אם הייתי מקבל מקום שני, אחי, לא הייתי יוצא מהבית חודש. כן? הייתי מבואס רצח. אני הקדשתי את החודש... שני זה מרשים, אחי, מה? הקדשתי את החודש... לא, זה מדהים. עליי, אני כתום, באתי עם מטרה מאוד מאוד ברורה, וגם בתור עסק עצמאי, הרשיתי לעצמי גם לא לעבוד באותו חודש, כי אי אפשר, שמע, אתה קרוע, אתה גמור. ברור. כאילו, יום אחרי זה אתה באיפוס, ואז יום אחרי זה עוד חצי איפוס, ואז כבר חוזרים לעוד יום צילום, פעמיים בשבוע. מה שכן, בגמר... בזמן שצילמנו את הגמר, היה לי בר מצווה בחוץ של 300 איש. כאילו, ואני כל הצילומים אומר לאסף, בוא נתקטה, כאילו, אני לפחות עוד יספיק להוציא כינוחים וזה, ואסף אומר לי, שמע, אם אתה מנצח, אנחנו, אני ורז נוסעים איתך להוציא כינוחים באירוע. זה היה בר מצווה בבצרה וזה. ובסוף ניצחתי ונשארתי לרעיונות עד איזה 4 בבוקר, האירוע יצא בלעדיי, לא הייתי שם. זה פעם ראשונה בחיים, ואחרונה, דרך אגב, לא היה עוד, שיצא אירוע שאני לא שם. בכלל. אשכרה. רק הצוות, פלור, צוות מטבח, וכאילו, בסוף עוד קיבל... שמענו, באים איתך, זה היה גדול. כן, זה מה שרציתי. היה גדול ממש. אבל בסוף היה לי רעיונות, וקובי מחט וכאלה. אולי יותר טוב. נראה לי אנחנו עושים סנדוויץ' פתוח. איך אתה עם זה? זורם לגמרי. יופי. כי... נראה טוב, וואי, בוא נה, הלחם הזה נראה טוב, אחי, אני לא מכיר. איזה לחם, אחי שלי? זה ספציפית, אני לא מכיר. איטליה של החיים. נכון? כן, ממש. אני חולה אותו... לחם לבן. כן, אבל הוא גם לא לב, אתה ממש מרגיש את המחמצת, אתה מרגיש איכות בכל ביס כן. וצעד, אחי. אורגני. באמת, חבל על הזמן. כן. אז חתכתי פרוסות לא אוהבות מדי, כי אני כן אגיד שזה ממש לחם שאני צריך להגיד ללקוחות לפני ש... בזהירות חברים הלחם. הקרסט כל כך קשה בחוץ. כן. בצורה חריגה, באמת, אני לא מכיר עוד לחמים כאלה, שזה מדהים, אם אתה אוהב לחם טוב, זה מדהים, אבל גם שימו לב לשן רגע. כן, כן. באמת. זהו, אז הנה הבורסקטה פה עם חמה, קצת נצרבת, מעלה טיפה אשן, וזה יהיה לנו פה בצד וינוח. ובאותה מחוות, נשים את השייטל. באיזה אסכולה אתה של בשר? אתה חזק בבשרים? אני תמיד אעדיף דג על בשר, אבל יש לי פעם בשבועיים כאילו דודה לסטייק, שאני הולך, מביא מהספק שלי איזה פריים של קילו ותוקע אותו בבית. אני לא אוכל סטייקים במסעדות, by definition. קשה לי על כאילו להוציא 900 שקל סטייק, כאילו זה מעצבן אותי. אני מבין. שאני קונה אותו ב-120. אני גם לא עושה. וגם בסוף תדעי מה זה סטייק, כאילו... אני מעדיף לאכול במסעדה משהו שאני לא יכול לעשות בבית, או שלפחות עובר תהליכים, סטייק זה... אני לא מזלזל, כן? חלילה. מסעדות בשר זה דבר מדהים, ו... אבל סטייק אני אוכל בבית, אבל אני יותר בדגים, ואם אתה שואל אותי מה הבשר שאני כאילו, אני הכי אנטריקוט, אחי. אנטריקוט. הכי רגיל. תן לי שומן. כן, אתה חובב שומן? כן, אבל אין אצלי, כאילו, אני כמעט ולא מגיש אנטריקוט, אני מגיש כמעט רק פילה. אנחנו לא הלכנו על בשר שמן. לא, זה טוב לי, אני עם קולסטרול גבוה, אני בדיוק היום גילין, כאילו סיימתי בדיקות. באמת, אני לא נראה לי בשר גבוה. מחר אני מתחיל כדורים לקולסטרול. וואו, זה צעיר. אני, כן, אבא שלי בגילי כבר היה אחרי התקף.
וואו, רגע, איך אתה קיבלת את הבשורות? מה זה, זה לא? וואלה, אני סובל ממיגרנות מטורפות, ממש, כאילו, שהלכו והחמירו ברמת כמעט כל יום. וזה משתק אותך. הלכתי לעשות בדיקות, שלחו אותי לבדיקות דם, הכל פיקס, והיא מתקשרת, היא אומרת לי, תקשיב, הקולסטרול שלך קיצוני, כאילו. אמרתי לה, מה זה קיצוני? היא אומרת לי, הנורמה זה בין 20 ל-60, אתה על 250. התקשרתי לאבא שלי, הוא אומר לי, מה אתה דפוק? אני חולה לב, אני על 160. אמרתי לו, אוקיי, קיצור, זה תורשתי, אין לי מה לעשות עם זה. אני מתאמן כל יום, אני רץ כל יום, אני חי בגדול בבית על חזה עוף וירוקים, ברוקולי. כן, אתה גם נראה ב... אין לי מה לעשות עם זה, זה לא... זה לא, זה לא שייך, זה תורשתי, ואני חייב להתחיל לטפל בזה. אז מה עושים? כדורים, זה מדללי דם, תזונאית, סיגריות. אז שמן זית? למחבת או חמה? אני כאילו, אחי, אני מפרק כמויות של חמה שאתה לא מאמין. תראה את הטוסט. צוצה עבב. שוחה, כן. זה מה שאתה רוצה, אחי, אני בצום היום. הייתי בצום היום. יאללה, בסדר. אבל כן, אני מתחיל לשנות כאילו, הוא אומר לי, תפסיק לעשן. אמרתי לו, מה, אתה רציני איתי כאילו? לא, זה בלי קשר, אחי, אפשר להפסיק לעשן. זה טיפ שאני כאילו... אבל אי אפשר. למה אי אפשר? איך? מה, אני אפסיק לעשן, אחי? כשאני בלחץ, אני לא יכול, כאילו... איזה בסדר. אתה יודע, עכשיו, אני כאילו אמרתי זה גם בפרק הקודם, שיש לי, גילו לי, מה נקרא, אתה רוצה גם קייל ומיזונה, או של... לא. לא. לא, כן, פחות... לא, לא, גם פחות מתאים לחמציץ. זה הירוקים של חברים שלנו, של ירוק עלה. כן. אתה חובב? מאוד. יופי, הנה חבר שלנו, ירוק עלי אליך, ירוק עלי מנותני החסות הרשמים של הפודקאסט. יאללה, שלב, אנחנו אוהבים אותך. שלב, יא מלך. לא נראה לי שמוקשיב. מה רציתי להגיד לך? אז זהו, אז גילו לי את התסמונת בל הזה, שזה כזה שיתוק בחצי פנים. אשכה, וואי, שמעתי על זה. שכמו שאתה רואה, המצב די סביר. כן. עכשיו חזרתי מטיפול מאוד קשוח, שהייתי כבר בשלושה דיקורים, טיפול אחי, שם לי מלא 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 סיכות בפנים, וחשמל, כמו מצית של גז כזה, אבל חשמל, מה זה חזק? תקשיב, אולי 18 סיכות בפנים, בשיניים, איזה כיפים, אחי! מה אתה אומר? כן, ואז אתה יושב, וזה כאילו, למרות שהיה מאוד רגוע, אבל קפיצות של עין מטורפות, כמו סוס, אחי, אני מרגיש. יואו, אשכרה. חבל הזמן. וממה זה בא? אז אתה יודע, לפי הרפואה המערבית, קודם כל, את הכל אני שם. אנחנו נפצה על זה שזה לא אנטריקוט בשומן אחר. בטח. בגדול, הם אומרים שאין לזה איזו סיבה ברורה, מה שנקרא, אתה יודע, אין לזה איזו הגדרה ברורה ללמה זה מגיע. אבל המדקר אומר כאילו, לחץ, זה פה, המרידיאן של הזה חסום. עכשיו, אני איתו. אני כאילו, אני אוהב את מה שהוא אומר, וגם אני מרגיש שהטיפולים באמת עוזרים, ואני מרגיש שבאירועים אני מת, אחי. זה כאילו ממש ממש, בטח. לא, אתה לא? אז אני אגיד לך מה, אני כאילו, נגיד לפני חודש התחילו לי כל ה... התחלתי את כל הסדרה הטיפולים הזאת, ומאז שכאילו עשיתי את הבדיקות דם, אחי, כל פעם שאני נכנס לאפליקציה של כללית, או שאני מקבל מייל, זה כמו בנר, אחי, של וירוס במחשב. אל תיתן לה התקף לב להפתיע אותך. כזה. וואו. אחי, והתחלתי לאכול סרטים, ואז התחלתי להגיד לעצמי, שמע, אתה הרבה בכבישים, בעיקר לבד, חוזר מאירועים, נוסע לאירועים, פגישות פה שם, אמרתי לעצמי, בוא נע, איזה פחד עכשיו אם אני אוכל התקף לב באמצע הילון, 2 בלילה, גשם. הכי כאילו... מפחיד בעולם. מה אני עושה? מה אתה עושה? מת. מה אני עושה, אחי? לא נוסע למיון דוח. אתה לא יכול לנהוג אותה בהתקף לב. האמת שאבא שלי קיבל התקף לב באמצע רכיבה על אופניים, נכנס לאוטו, נסע. לא, יש... נסע, אמר לה, יש לי התקף לב. אבל אנחנו לא אותו דבר. יש סיפורים, אחי. אז זהו, אז פתאום התחלתי לאכול... וואלה, לא... אתה יודע, אני רווק, אני לבד. קורה לי משהו, אין מי שעכשיו קולט אותי, כאילו, באמצע הלילה. לגמרי, אבל מה, באמת? כן. מפחיד, אחי. אז החלטתי שאני לא אתן לה התקף לב להפתיע אותי. ואני מתחיל לקחת כדורים נגד קולסטרול, ואין מה לעשות. אני גם לא ילד כבר, מסתבר, כאילו. איך אתה אוכל את ה... למרות ש... תשמע, אתה די ילד. כאילו, לא מדובר, אתה... עשית טלוויזיה, זכית במשהו, אתה... יש לך עסק שעובד אש, אתה לא ילד, אבל אתה כן צעיר בתוך העשייה, זאת אומרת,
אני לא מרגיש כבן 37, זה אני יכול להגיד לך כאילו בוודאות. אנחנו נכניס את זה קצת לנינג'ה עם הגבינה, ממש רק... וואי, יאללה, פעם ראשונה שאני רואה נינג'ה, וזה תמיד טעיתי עם הדבר הזה באמת טוב, כמו שכולם אומרים. הנינג'ה הזה. די טוב הדבר, כן. מגניב. אתם שומעים את ה... הם בטוח שומעים. אתה שומע? אתה שומע? המצרה, אבל אני שומע. אם אתה שומע, הם שומעים. אתה שומע, זה נתח טעים, אני מת עליו, לא צריך לעשות לו. שמע, זה... אני לא אוהב בשר אדום. כמעט בכלל. חוץ משייטל ופילה, שזה היחידים שאני מקבל ומחבר. בעיקר כי אין בו כמעט שומן בכלל. וואלה. כן, אני לא אוהב שומן בכלל. וואלה. כן, כן. איזה קטע. אני באופן כללי, כאילו בשאיפה שלי הייתי שמח להיות צמחוני לפחות, או פסקטריאן כזה. כן. פסקטריאן זה למי שלא מכיר. זה צמחונים שאוכלים דגים. נכון. סתם, נראה לי זה כאילו common knowledge, לא? תגיד, אז מה השאיפות שלך, כאילו, כי אתה... אתה רגיש שכאילו מציטה? לא, אני אגיד לך מה. קודם כל, השאיפות קצת מתבלבלות כשאחרי שחייה בתוכנית כזאת וכאלה. רגע, כמה זמן היה ההכרה ברחוב וזה? אחי, עכשיו דפקתי אצל השכן שלך בטעות. והוא פותח לי ואומר לי, יא תום, בוא נע, ראיתי אותך בטלוויזיה לפני כמה ימים וזה, תחצי את היד, וכאילו אמרתי לו, התבלבלתי בבית. כאילו, קובי לא גר פה, נכון? הוא אומר לי, לא. אוקיי. אז פה, אז זה עדיין קורה. עכשיו, זה קצת מצחיק, אבל מצחיק ועצוב, אבל עכשיו תל אביב מלאה במפונים. נכון. מהדרום ומהצפון. זה הקהל שלי. תל אביבים פחות ניגשים אליך ברחוב, כי אתה יודע, יש לך פה מלא יהודה לוים ודברים כאילו יותר שווים, אבל אנשים מהפריפריה, יש להם גם פחות בושה. וניגשים הרבה, אני רץ כל יום בטיילת, ויש הרבה בתי מלון למטה עם מפונים. אז כמעט כל יום אני נתקל באיזה מישהו שראה, שמכיר, בהתחלה זה היה טירוף. אבל זה היה מוזר, נהנית מזה, אהבת את זה? זה היה ממש מוזר, אכלתי בהתחלה איזו חרדה חברתית, נתגרתי בבית, אני גם גרתי בדירה על הרחוב, שרואים כאילו הכל, אם אני לא סוגר תריסים, רואים הכל. אז קצת לא היה לי פרטיות, ו... וזה, באיזשהו שלב אתה לומד ליהנות מזה, אתה מבין שאנשים מכירים אותך, שבסוף תוכנית ריאליטי גם היא קצת מספרת על מי אתה מחוץ לתוכנית. יש את כל, אתה יודע, הכרטיס ביקור שלך, את התעודת זהות שלך, את איך שזה לא נקרא. כן. אז אנשים באים ומדברים איתך, ואנשים באו אליי, ומישהו אומר לי, וואלה, אחי, אני גם גדלתי עם אבא איש צבא, וזה, מבין אותך. אחד אומר לי, אני גם, לא יודע מה, גדלתי עם אחיות בנות, אני יודע מה, כל מיני דברים כאלה. כן. דברים ששכחת שדיברת עליהם, כאילו. אבל היה הרבה, וגם הוזמנתי לעשות כל מיני פופ-אפים בבאר שבע, ובמקומות כאילו עזויים, לא עזויים, אבל במקומות זה. באר שבע יש איזו גלידריה שעשתה איזה מבצע, אחרי שניצחתי, כל מי שקוראים לו תום מקבל איזה מגש גלידה חינם כאילו. וואו. ושלחו לי את זה. ו... נראה לך כזה תום אבני ניצל את הדבר? כאילו יש תומים... הוא מגיע לבאר שבע? לא נראה לי. אלא אם כן יש הצגה של מוגלי. אז צריך לבוא. הוא עדיין בגג, אה? הוא עדיין... תשמע, זה היה מדהים. זה היה מושלם. כן, אני זוכר שראיתי את זה בתור ילד. אז נגיד רק שזה לא רק סנדוויץ' של טבחים, זה גם סנדוויץ' מאוד מושחת של טבחים. כן, כן. כאילו, יש פה הרבה... הרבה חימה. אני רואה גבינות ומלא עלים ושמח. זה הולך לפה. ויש גם קינוח, אחי. וואלה. יש שני קינוחים בגדול, ואתה תגיד מה אתה מעדיף. יש בנופי. ראיתי שאתה בענייני זה, אוקיי. מזכיר, כן, לא אכלתי בנופי. פה יש ריח טוב. לא אכלתי בנופי מאז שהייתי בדרמסלה כזה. זהו, אבל זה בנופי שונה קצת, אתה יודע. של שפים. לא, האמת זה די פשוט, כאילו, אתה יודע, פשוט מפורק כזה. ואני מרגיש שזה כאילו קינוח שקצת עבר מתחת לרדאר. מה זה? זה ריבת חלב שם? לא, טופי. אוקיי. טופי, ריבת חלב זה כזה, לא, למרות
ריבת חלב זה קצת טופי, אבל אם לא, היית... לא, מה זה עם ריבת חלב? בקסו קייק נראה לי. זה תמיד אני מבלבל בין שניהם. אה, בקסו קייק זה ה... אתה יודע שאף פעם לא אכלתי את זה בעוד... גם בנופי כן אכלתי, אבל לא אכלתי גם... אני אכלתי רק Hello to the Queen. זה דוחה, אה? זה, כן. הכי דוחה בעולם. מגיל. חבל הזמן. זה כלום, זה קינוח קפולסקי של עוגיות מפוררות וקצפת ו... ודברים שיצאו מפחית שימורים. אכלתי את זה פעם אחת, הייתי כזה, אני מבין למה הישראלים מעצבנים אותי, כי זה לא קינוח של עודים, זה קינוח של ישראלים. ברור. אין זה, עודים לא אוכלים דבר כזה. ברור. כאילו... עכשיו היינו יושבים שם בעודו, איפה? בדרמקוט, בכל מיני מקומות כאלה, והיינו פשוט יושבים, אתה יודע, כבר אין לך מה לעשות, כבר אכלת הכל, אישנת הכל, שתית הכל. נו, מסתכם אחד על השני, שנגיד לה? טוב, אז יאללה, בוא נגיד לה. For hello to the queen. For. הגיע הזמן להגיד שלום למלכה. אבל כן, האוכל, אני בהודו היה לי... אני להודו נסעתי אחרי שהייתי ברפאל, וכאילו התרסק לי הגב, ואמרת, אני נסע לחודש וחצי ריטריט לפני קטית. אוקיי. ולא עשיתי הרבה, ישבתי בשתי מרפסות בגדול, נדדתי כולה פעמיים, ולא עשיתי כלום חוץ מלעשן ולאכול. תשמע טוב. תשמע, זה... הודו, אתה יודע. כמה זמן היית שם? חודש וחצי. כן, זה לא הרבה זמן. לא. זה... טוב, הנה חבר שלנו. נראה מטורף. נראה מאוד מושחת מאוד. הדבר. זה פה צלחת. תכף נתחיל לבנות המנה. ארכיטקטורה של ביס. אמר תומר הגי. יפה מאוד, כן, וואו. תודה. טוסטאז'. חברים, יש פה... מה אנחנו שמים, מיונז? כן. כמובן. אתה מכיר את המיונז הזה? אתה יכול... בטח. טעים, אה? בטח. אני בגדול יכול לאכול הכל עם קטשופ ומיונז. אני כמו ילד, כאילו, בן 5. זהו, אבל זה... לא יודעים את זה. אני לא מתבייש. אחי, קטשופ זה רוטב גאוני. אנשים מתייחסים אליו כאיזה סמרטוט רצפה, קשקוש בלבוש מתוק. בואלה, זה רוטב גאוני. זה רוטב שהוא טעים. כאילו, רוב העולם אוהב אותו. נכון. אבל יש קטשופים דוחים. לא, איינס, כאילו, רגיל. כן, כן, כן. זה מה שאני אוכל. זה כמו שהגעת לפה, אמרתי לך אם אתה שותה קפה. כן, אני שותה קפה פשוט, ואני פחות בעסקי... עוד? לא. לא. תראה, גם עם יין, גם עם קפה, גם עם הכל, אני בסוף... כן, חרדל גרגירים. אני בסוף אומר תמיד, בתור טבח, אני מתעסק במשהו מאוד בינארי, בטעים ולא טעים. נכון. אין לי, כאילו... אתה יודע, אני אומר לעצמי, זה לא שאם היה לי מנה שהייתי אומר לעצמי, זה קצת טעים וקצת לא טעים, אני אכניס אותה לתפריט. היא לא תיכנס אם היא קצת טעים וקצת לא טעים. אז יש טעים ויש לא טעים, יש שחור ויש לבן. מי קובע את זה? אתה או כן? הלקוח? גם וגם, בסוף. כן. אתה יודע, אני יכול לחשוב שזה טעים וזה יהיה לא טעים, אבל אם זה לדעתי לא טעים, זה לא ייכנס לתפריט. אבל, זה אותו דבר ביין. אתה יודע, אנחנו מדברים איתי על גוף, על עניינים, על... זה נחמד, זה אחלה, זה כיף. אבל אני מתעסק בטעים ולא טעים, כאילו, זה טעים לי או לא טעים לי. כן. אותו דבר עם קפה. טעים לי, מלא כל הזמן אומרים לי, מה, אתה שותה קפה עם חלב? אני חייב בבוקר קפה הפוך, כאילו. מה, אתה שותה קפה עם חלב? זה לא זה, מה אכפת לי? אני צריך... כזה אספרסו. אני שותה בבית קפה בבוקר, כי אני עצלן, אבל כן, כאילו, אספרסו עם חלב, מה אכפת לי? כן. תגיד רגע, אז מה החלימה שאתה הכי אוהב אתה לאכול בעצמך, או... כמו, תן לנו המלצות אוכל, המלצות. אני, כמו שאמרתי, לא מדובר בפינה. אם אני רץ על הקו הזה של בשר בלחם, אז אני מאוד מאוד מאוד, כאילו שווארמה זה הדבר הכי טעים בעולם. נכון. הכי טעים בעולם, נקודה. כאילו, שווארמה אבל ישראלית, אתה יודע. אני חושב שאנחנו עושים באמת השווארמה הכי טעימה בעולם. אתה באמת חושב? כן, והייתי באיסטנבול. והיה פחות טעים? היה סבבה, אבל כאילו אתה לא יכול לאכול את זה כל החיים. את שלנו אתה יכול לאכול כל החיים. זו דעתי, זו דעתי. אוקיי, מכבד, מכבד את הדעה. לא מסכים איתה, אבל מכבד. אז שווארמה, אז שווארמה. אני כן מסכים, אני חושב שיש שני מוצרים שונים פשוט. קצת שונים. כאילו זה... הסלטים בעיקר שונים, והלאפה קצת שונה. והלאפה והרוטב. ואני כן אוהב אוף. אני כן אוהב אוף. אין לי בעיה עם אוף. אני מעדיף שיהיה עגל, נגיד, כאילו כזה יותר טעים. כן. אבל אין לי בעיה, אז אני כאילו מסכים שזה... אני פשוט מרגיש שהם שונים, שכאילו אם בא לי דונר, אז לא... שווארמה לא תענה לי על זה, וזה לא הבנתי אותך, אז אוקיי. אז לנו יש פה בשכונה שתי דונרים טובים, מעולים. בבג'ים ומודפק. נכון, שאני חולה עליהם. בשכונת פלורנטין. אני כן מתייחס אליהם כשווארמה, כאילו, הם כן ממלאים לי צורך של שווארמה, למרות שאני לא... זה אחד, כאילו, פעם ב.
אז הנה, כבר המלצנו על שני עסקים מעולים שהם גם פה בשכונה. נכון, נראה לי שאמרתי פה את השם מוטפק 2000 פעם. והמבורגר, זה המקום שני אצלי, כאילו, אם אני צריך לסגור פינה, זה המבורגר. כן, כאילו במאבק הזה של המבורגר או פיצה, המבורגר. כן, בטח, כן. אוקיי. ואז יש לך שם מלא, כאילו, קטגוריות, ומקדונלדס הכי טוב. כי אני לא אוהב הפתעות. אוקיי. ויש לך... באמת? כן. כן. אני כאילו יכול להזמין... הוא הכי טוב, אבל עוד פעם, הוא הכי טוב לצורך של המקדונלדס. תראה, אז בדיוק. מה זה עכשיו? מה הצורך של מקדונלדס? אפס ציפיות, אפס אכזבות. נכון. זה מתחיל ונגמר שם בעיניי. נכון. אני גם אוכל רק את ההמבורגר עם הקטנים האלה, עם הכיפה החלקלקה הזאת, בלי הסומסום, כאילו... מרגיש בחול. אני כאילו מזמין איזה שמונה המבורגרים קטנים. זה הזמנת מקדונלדס שלי. אוקיי. בלי כלום. של הילדים כאילו? כן. הבנתי. עם גבינה וזה. ויש לך את ההמבורגרים, בכלל עכשיו ההמבורגרים בעיר זה טירוף גם, כאילו... קצת יותר מדי. כל התותחים עושים ההמבורגרים. רז עושה ההמבורגר ששמעתי שהוא מפחיד, אני מקווה לטעום אותו בקרוב. לא אכלתי. שרון כהן עשה ההמבורגר מדהים, אכלתי אותו, פגז. איפה? זה מה שהיה ג'אנגו, הבר יין מול השילה, הוא הפך אותו לניקו, המבורגר ושרימפס. משהו מגניב. אוקיי, לא מכיר. ואני מאוד אוהב את אמריקה. כן. אני חולה על אמריקה, בורגר. כן. פה באלנבי. כן. מוצר... יש לי עכשיו קונטקסט רע למקום. ראיתי תאונה קשה מאוד. ישבנו בבנדיקט בשבת, והיה לי אירוע או פופה בשישי, וממש חיכיתי ל... ההודי. יש לי... היה לי הודי, נכון. ויש לי איזה מין... אני אפסיק עם עסקית, סליחה. היה לי איזשהו קרייב... יש לי איזשהו קרייב מאוד מוזר כשאני... כזה ב... לא יודע למה, כנראה כי אני מאפולה, לבנדיקט. ספציפית לבנדיקט גם, כאילו, עם סלמון. טעים, טעים, אני חולה על זה. בעולם. שם פחות קצת עכשיו, אבל... כן? ספציפית זה שהיה. עכשיו, אני לא יודע אם זה היה ביצוע לא טוב שלהם, או כי הייתה. בקיצור, אנחנו יושבים, ואני מת מרעב, לא אכלנו כל היום בשבת, וזה, ואנחנו... איך שהיא שמה לי את זה על הצלחת, בום, פיצוץ מטורף. מלא אנשים, מלא אנשים רצים, אחי. היינו בטוחים שפיגוע, הייתה תאונת דרכים. על הצומת של אלנבי רוטשילד. על הצומת של אלנבי רוטשילד, היא ככל הנראה מתה, היא לפחות הייתה פצועה קשה. קורקינט? קורקינט. שמעתי. אופנוע נכנס בו, אחי, במאה כמה, שעיף אותה. אין לי דרך לתאר כמה שמעתי, רחוק. כן, כאילו, כן. בצומת הזאת, והיא הייתה באמריקה בורגר. אשכרה. זה מה שאני חושב עליו, אתה אומר אמריקה בורגר. זה היה קשוח מאוד, אחי. אז אתה אוכל את זה עם סכין ומזלג. כן, כנראה. והדיבור. אפשר לסגור אותו בעיקרון. לא, מה, אני אסכים עם המזלג. זה פשוט בגלל שזה לחם כזה קשה. לא, לא, זה מהמם, זה נראה טוב. אני מפחד שהוא... כאילו שתיים ואחד אתה אחד אני. תתחיל ונראה מה קורה. אין על סנדוויץ' פתוח, אחי. זה אחד הדברים החביבים עליי. כן. בכללי, אני אדם חובב ברוסקטות. אני מת על ברוסקטות. חבל על הזמן. ממש. נעשה איזה רגע תמונה, ואז אני אצלם אותך. שתית המים? כן. כן, ברוסקטות זה דבר בוא. טוב, וגם עכשיו פתחו כאלה מקומות עם פינצ'וס וזה, ו... רגע, אני אביא אחי. אז בגדול אני אגיד מה יש לנו. יש לנו פה מנה של כאילו סנדוויץ' טבחים. לקחתי את זה בין סנדוויץ' טבחים למה, זה כאילו פילי צ'יסקייק? סוג של? לא צ'יסקייק, פילי צ'יסטייק. פילי צ'יסטייק, כן, תכלס כן. סוג של, כן. סוג של, פילי צ'יסטייק כאילו כפרי ישראלי. כן, משהו כזה. שני פרוסות מחמצת צרובות כזה בחמה מומסת על גריל, אחר כך שמנו שייטלים עם צ'דר, גאודה, עגבניה, פרמז'ן, עלי חמציץ, רוקט וכו וכו, שמן זית ומלח. אני כאילו שים לך במקסימום תוסיף, אני חושב שתתארך קצת מגיעה. כן, בוא נראה. תסתכל עליי. יש פה ביס. איזה איש יפה. עם הקעקוע החדש גם. היום עשית הקעקוע. מה זה ה... כתבת סלף מייד? כן, כתבתי סלף מייד על האצבעות. אתה רוצה לספר מה זה? כאילו, אתה יודע, דיברת קודם על זה שכאילו באתי ממכבים וזה, מכבים ראות וזה. כל השנים שלי בתור טבח, אז... אז כאילו, אנשים כל הזמן יצאו מנקודת הנחה שאני כאילו באתי מאיזה בית, לא יודע מה, ושאני מפונק, והרבה פעמים שאלו אותי, כאילו, גם, למה אתה עושה את זה? כאילו, עכשיו, אתה יודע, למה אתה עושה את זה בקטע של למה אתה עושה את זה ולא לומד בטכניון, כאילו, מדע טילים? אני לא כזה, אני לא... רק גדלתי שם, אין לי קשר ל...
לדבר הזה. אז, ואבא שלי מתעסק בביטחון, הוא גם תמיד היה מגיע כאילו לפגישות. גם היום כאילו? כן. אוקיי. לפגישות במסעדות שאני עובד, עם כל מיני אנשים כאילו, אתה יודע, חשאים, איזה ראש ההוא, ראש הזה. אז חשבו שאני באתי מאיזה אחוזה, לא יודע מה. ותמיד היה לי חשוב, תמיד נלחמתי על זה, שכאילו מה שיש לי, יש לי משלי, כאילו, ואני לא עוזר, לא עוזרים לי. וזה מצחיק, כי בדיוק סיפרתי לך כשנכנסתי, היום היה לי ריב עם אמא שלי, בבוקר. אוקיי. אמא שלי שולחת לי אתמול אס-אמס, ב-11 בלילה, אני עוברת על האשראי, כשטוב, יש 99 שקל כל חודש שיורד מהאשראי שלי על החדר כושר שלך. עכשיו אמרתי לה, וואלה, נכון, לפני, אחי, אני התרסקתי כלכלית לפני איזה 7 שנים, באמת, פשטתי רגל, גזרו לי כרטיסי אשראי, לא רציתי להפסיק את המנוי למכון, אז העברתי את זה לכרטיס אשראי של אמא שלי. זהו, זה הסיפור. היא אומרת לי, זה 1,200 שקל בשנה. וואלה. אמרתי לה, תגידי לי, אמא, את רצינית כאילו? בוא נה, אני קונה לך נעליים של גוצ'י ב-4,000 שקל, אני מפנק אותך פה, לקח אותך למסעדות כאילו, את דבדת איתי על 100 שקל בחודש, אבל זה החינוך שקיבלתי. כאילו, אין מתנות חינם. ולא יחסר לך כלום, ואנחנו נעזור לכם להגיע למה שאתם רוצים להגיע בחיים, ונשלם על לימודים, ואבא שלי פעם אמר לי, לא תקבל ממני בית, שכח מזה, תקבל ממני ערבות, תקבל ממני מה שאתה רוצה. בית, אני לא אתן לך מתנה, אתה תקנה בית. וזהו, וזה היה לי חשוב גם לסגור את הפינה הזאת עם עצמי, והיום קעקעתי על האצבעות שלי self-made, שמבחינתי מה שהשגתי, השגתי בכוחות עצמי, וזהו, ועכשיו אני אוכל את הדבר המטורף הזה. סנדוויץ' טבחים שהוא סנדוויץ' פתוח, בבקשה, זה הולך להיות רועש נראה לי במיקרופון. זה יהיה רועש במיקרופון, נראה לי, יש לי תחושה. רועש בצלחת. זה לך, אתה רוצה סכין חדה? יש לך סכין סטייק? כן. בבקשה, מעבירים ככה. אני בדיוק, כן, אתה מרוקאי? כן, היה לי על זה בדיחות. אני טוניזאי. אתה טוניזאי, לא מעבירים? לא רק של... מעבירים. לא מעבירים, אבל אתה יודע מה הטוניזאים מפחדים הכי הרבה. עין הרע. מרוקאים. ממש. וואלה, האמת שאתה נראה, אתה יש את הלוק הטוניזאי. זה צליל טוב היה. היה לי פעם בדיחה, בינתיים תאכל, של... שאין... וואו. הנה, תנה. טעים? לא. וואו. פשוט. מה זה פשוט? אני לא מגיע לרמה כזאת בבית. של לעשות אוכל? כן. לעצמך? כן. אחי, אם הייתי עושה את זה לעצמי, אחי... איפה אתה? מי היה קונה שייטל? הייתי קונה פסטרמה חרמון. צמד, דואט, מכיר? תמיד שאומרים באוכל דואט. אחי, אני מזמין את הפסטרמה הזאת ביאנגו. זה תמיד, מכיר שאומרים דואט? זה פשוט... פילה ופרגית. פילה ופרגית, דואט... טוב, אתה אבא שלך היה לך עולם אירועים. ממלכת הדואט. איך קוראים? אמולארד. אתה מכיר שילד לא יודע את לוח הכפל, אבל הוא כזה מולארד, זה החלאה בין אבז לברווז. פתאום הוא נהיה אחי זואולוג. נהיה וטרינר. מצחיק מאוד. זהו, סתם, פעם היה לי בסטנדאפ שכאילו שאין לנו, שמרוקאים לא מעבירים סכין מיד ליד, בגלל זה אין מנתחים מרוקאים. תסקלפל, תניחי. לא, תאכל, אחי, תאכל. זהו, אז יכול להיות שבסנדוויץ' באמת נגיד באיזה, נגיד יהיה כזה יותר דומה למיטבר או M25 כזה, אם זה היה באיזה ג'בטה גדולה כזאת. כן. ואז זה באמת היה יותר סנדוויץ'י, אבל... אבל מנת ביסטרו בול. כן, אפשר סטייק יותר דק. אפשר שכבות תקות יותר, נגיד, אתה יודע, באווירה של דלי כזה. זאת אומרת, אני כאילו מבקר את המנות בלילה עכשיו, כאילו, למה אני אומר את זה? כי כאילו, כי מנה זה קצת כמו בדיחה, זה קצת, זה קצת כמו כל דבר, זאת אומרת, כמו בדיחה בשבילי, בקטע של, זה טכני, זאת אומרת, סבבה, אז פעם הבאה נעשה את הסטייק יותר דק. אני אשאל אותך משהו, כי אני נגיד נורא אוהב הומור, וכאילו, תמיד הייתי בעסקי הצחוקים, ותמיד העדפתי צחוקים על רצינות. אוקיי. בתור טבח וסטנדאפיסט, לא... כאילו, לא מצחיק אותך דברים שאנחנו עושים, כאילו, הפלצנות שלנו, מאוד, זה קורא אותי. אבל אתה רואה שאני על זה באינטרנט. כאילו, כן, לא, זה, כן, אבל יש דברים שאני לפעמים יוצא לי מהפה, ואני אומר לעצמי, כאילו, מה אני אהיה ממך? כאילו, מה אתה עכשיו, אם אני מדבר, נגיד, עם ההורים שלי, על אוכל, ובכלל, אבא שלי, כאילו, קורא אותי. יאללה, גם כן, כאלה. מה אתה עכשיו? מה באת עלינו?
כן, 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 לגמרי. גם שואלים אותי, אתה יודע, בכל הסיטואציה של נו קובי, כפרה, אני גדלתי על האוכל שלך, אני יכול להגיד לך משהו? אפשר יותר לפתוח את הריאות, אפשר לשנות את השמן, כאילו, אבל מה, ידיים זהב? אני הייתי בלתי נסבל עם אמא שלי שנים. שנים. כי אמא שלי מאוד אוהבת קיצורי דרך. ואני שונא. כאילו באוכל אני תמיד אומר, בסוף יש באוכל תבלין אחד שאין אפשר להילחם איתו, זה זמן. נכון. ואמא שלי יכולה להרים לך ארוחת שישי, אחי, אם אוכלים בשבע, שש וחצי יוצאת מהמיטה. תקתקת. אבל זה נראה כמו ארוחה בחצי שעה. ויש לה דברים שהיא יכולה כאילו, וואו. וזה היה מטריף לי את המוח, כאילו מטריף לי את השכל. אבל היא אישה, היא, מה היא? היא עובדת. כזה היא עובדת בשביל לא לצאת לפנסיה כזה. אוקיי, לא סתם מעניין אותי. נהנית מהחיים. אמא שלי הייתה במבשלת מוגזם. כן? מה, אחי, אתה רוצה לשחק בגינה? אמרתי את זה 2000 פעם. אי אפשר, כי תפוס בפלפלים, כי מייבשת עכשיו בריסה. לא היה לי זה. בחיי, מה? נלך מאחורה, ארטישוק חיים שלי, אני מייבשת. בחיי, הכל... באמיות. רוצה אמבטיה? אי אפשר באמבטיה. נהיה קרפיונים. משהו, לא קרפיונים, אבל תמיד משהו... את יכולה לתת לנו... לא היה לי, זה אמא שלי... כמה נדלן? כן, כן. לא, אמא שלי הייתה אשת קריירה, היא הייתה באה לבשל לנו ארוחת צהריים ולאכול איתנו, כי היה לה משרד נסיעות ביישוב, אבל... לחול? כן, איסטה, כזה. אבל היא לא בשלנית דגולה, והיא מאוד אוהבת קיצורי דרך, ואני כאילו ממש בלש אוכל. תתן לי מנה, אני אפרק לך אותה אחורה. והיו לנו מלא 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 ויכוחים וריבים על הדבר הזה. אבל אני יכול להגיד לך שעכשיו, יש לי דודה מקריית שמונה, והיא מפונה. Okay. והיא כבר 3 חודשים אצל ההורים שלי בבית, okay. כי היא לא רצה ללכת לבית מלון. ושמע אחי, אנחנו כל שישי אוכלים מטורף. בפרדה? מטורף. היא כאילו, אתה יודע, השבוע לקחתי אותה לצהריים בקלארו, כי אמרתי לאמא שלי, שמי, אמא, יש לך פה אופר, כאילו. יש אופר בבית. היא ממש שלי אומרת לי, אני יוצאת לעבוד, היא כל היום שומרת על האחיינית שלי הקטנה, ילדה בת 3 חודשים, בזמן הזה מבשלת, מנקה, עניינים, אמא שלי אומרת, אני חוזרת הביתה מהעבודה, הבית מתוקתק, יש אוכל, יש הכל. אמרתי לה, זה אופר. כאילו, ולא נעים לי, אתה יודע. עכשיו, היא יפה על זה, תן לה כל היום לבשל, אבא שלי הולך לסופר, חוזר, קונה לה. לא, היא גם כן גרה אצלכם. היא גרה אצלנו. בסדר. היא עברה אלינו כאילו לתקופה הזאת של המאז שהם מפונים מקריית שמונה, ושמע, אחי, היא עושה דברים, קוסקוס, קובו, דברים, אני אוכל בחודשיים האחרונים, סבתא שלי, לא אכלתי את האוכל של סבתא שלי, כאילו. אז זה, כאילו, דברים שלא זכיתי לאכול. לא אכלת למה, כי... יש לי, לא, יש לי סבתא אחת שנפטרה די מזמן, וכאילו, אכלתי את האוכל שלה בילדות, אבל נגיד, לא הייתי אז טבח כדי להבין מה אני אוכל, היא הייתה מטורפת, ויש לי סבתא אחת שבשלה ברמה, כאילו, חצץ, לא, הייתה מורה, 1,000,000 שנה, לא עניין אותה האוכל, והייתה מבשלת אוכל כדי לשרוד, כאילו. וואלה. אי אפשר, לא אכיל. אבל מרימה לך ארוחה לעשרה אנשים ממה שיש במזווה. כזה. הכל אלתורים, הכל זה, אבל מזעזע, אתה לא יכול לאכול את זה. כאילו, לא אכיל בעלים. אז כן, אז עכשיו אנחנו כאילו אוכלים טוב בזכות המלחמה הזאת. מה, תשמע, שרק יימשך. לא, אז לקחתי אותה השבוע למסעדה בתל-אביב, אמרתי, צריך קצת גם לפנק אותה, גם שתצא קצת מהבית. אני אגיד לך, בנוגע למה ששאלת, כן, אני הרבה פעמים, אתה יודע, כשמבקשים כזה, צא, תסביר לנו על המנות. ככל שאתה יותר נהיה מוכר ויותר פונים אליך כי זה אתה, אז יוצר, ולפעמים, כמו שאתה אומר, אתה לא מבשל, אז אני מאוד מבשל. אז אני כזה, אני אסביר לכם בכיף על רגע שלא, תן לי רגע, יש עוד מנות שצריכות לצאת. ואז לפעמים אני מסביר אחרי שהם אכלו. עכשיו, בהתחלה שלי, אני חושב, בהתחלה התחלתי, לקחתי מסעדה כזאת, חברים וזה, ועשינו שם 4 ערבים של מראטון סטנדאפ וארוחת שף. ומאוד זול זה עלה, כי רק רציתי להבין אם זה בכלל דבר שיכול להתקיים, וזה, ועשיתי את זה, והיה אחלה. והיה קשוח, אתה יודע, אחי, שם 5 עם כלים, אתה יודע, לא הבאנו שוטף כלים, כל מיני... סיוט. אני עושה את הכלים גם. גם אני הייתי סטנדאפ בכלים. סיוט. אתה כאילו, אחי, אתה מת, ואתה עושה גם את הקניות. אבל אחי, זה לגמרי מסעדנות, כאילו, זה מה שלומד, ככה לומדים מסעדנות. כן, רק שאתה... זה היה ג'אמפ היי. קפצתי, זה היה... אני, האירוע הראשון בחיים שלי היה חינה 150 איש ביישוב לאחות של חבר. לא ידעתי מה אני עושה. אחי. היום אני מסתכל על זה 10 שנים אחורה, זה היה קרקס, כן? כן. כן, מה? 150 איש, אירוע ראשון בחיים, לא ידעתי כלום. באתי עם עוד טבח ושתי מנגלים. כן. כאילו, אמרתי, מה, יהיה בסדר. כן. אבל בסדר.
זאת אומרת, אני חושב שבהתחלה, זה ממש רציתי להסביר על המנות, לספר על המנות, ואנשים היו כזה, אחי, תשחרר אותנו, אנחנו ממש רוצים לאכול כבר, וזה כאילו הרגיש לי מין חשיבות שאני, בדיוק כמו שאתה אומר, הצחוק, הרצינות, ואני לא מצליח להיות בה, אני מרגיש בתוך תחפושת. כך. הכל, הסינר נעים לי סינר, סינר רגיוני לי. מה אני צריך את החולצה המגוחכת הזאת? זה כאילו, שהיא לא מגוחכת, היא חשובה, היא אהבה, היא תשרף. וגם אני אגיד לך מה, כאילו, קולינריה ואוכל, זה האם אימא של המותרות. זה כאילו באמת, אחרי הכל. בעיניי. כן. זה כאילו כל פעם שהייתי מתעצבן על עוולות במזבח, או דברים לא היו יוצאים לי, אבא שלי היה מסתייבת עליי, כאילו אומר לי, יאללה, תגיד לי, מה, זה מדע טילים, כאילו, כולה אוכל, המציאו כבר את הגלגל. שזה גם נכון. כאילו, אוכל מצד אחד זה בקצה אחד של מותרות, שבאמת זה יציאה ובילוי, או לא יודע מה, אסקפיזם. כן. ומצד שני, זה הצורך ההישרדותי הכי בסיסי, כאילו, כל אחד יודע להכין אוכל, אם הוא צריך לאכול. ובגלל זה גם המקצוע הזה נורא פרוץ וגם מייצר המון זלזול, כי בסוף כל אחד יכול, כאילו, אומר לך, יאללה, מה אתה עכשיו, כאילו, כולה סנדוויץ', אחי. כן. מה, לא יודע לעשות סנדוויץ'? ואז לך תסביר לו, מה אחי, יש פה עליך זרד, וטיבלתי תעלים בנפרד, ויש פה שייטל צרוב בול במידה, ו... אז יש שם איזה קונפליקט, זה קונפליקט שאני חווה אותו כל החיים שלי, כאילו. אבל זה דווקא החלק היפה של קולינריה, כאילו, כשאתה אומר, לא אכפת לי שיזלזלו בי, וזה לא מפריע לי, אני פשוט מרגיש ש... כאילו, למה שאתה מתכוון, הטרנדים, או המתכונים, או החרטות, אני מאוד לא הסתדרתי עם מסעדות, דיברנו על זה טיפה לפני זה, אבל אני מאוד לא הסתדרתי עם מסעדות עם הבני אדם, עם האנשים, כאילו, כל הזמן בתחרות, מי טבח יותר טוב, מי מחזיק את הסכין יותר טוב, עכשיו, אני, יש לי פנטום של זה, אז אתה עומד פה, אתה יושב ורואה אותי חותך, אז אני כזה, עכשיו, זה הסכין, לא, זה לא הסכין שלי. הסכין שלי, אני לא מוצא את הדק סכינים שלי, אז אני כזה, אין, צריך לעשות, אתה יודע, יושב פה, יש אפור רז, ואין, אני אקב את קצות, רגע, אני עומד ישר, אני צריך לעבוד, יש לו, לא, ברור שזה חרטה, והחיים, כאילו, הכל חרטה, כאילו, בסוף, אתה יודע, הכל שטויות, סתם אני תמיד מדברר את הדברים החוצה, ובמדבח, חבר'ה מחוספסים, מי זה הקוקסינר? כאילו, קיצור, אז, ותמיד היה קשה, מלא דיבורים, כמו התפריט שדיברנו, זה אותו אסנס, אותו כמה דיבורים, אחי, ובסוף בסרוויס אתה התפרקת. כן, אתה... נכון. כמה הבטחות, ובסוף אתה לא מתפקד, אתה כאילו... זה... כן. זה... אני יכול להבין מה... אני מביא לגמרי. כאילו... עכשיו, אז אני... אז אולי זה כלפי חוץ נשמע שאני כאילו לא צנוע אולי, או משהו כזה, אבל אני כאילו מאוד צנוע, כי אני כאילו... זה לא מעניין אותי ה... כן. זה לא חשוב לי הנראות. נכון, אני מסכים איתך. כאילו ה... אז לא אכפת לי לעשות מזה צחוקים. מה שכן, אני בחיים לא אעשה מתכונים באינטרנט עכשיו, אני בעצמי. מה, לכתוב מתכון? לא, לצלם מתכונים, בחיים אני לא אעשה מתכונים. אה, לא עשיתי את זה בחיים? תראו את החשבונות, אחי. כאילו, אז אני לא יכול, אתה מבין? אני מבין את זה, אני כאילו חשבתי על זה לפני. אמרתי, אני לא אוכל להיות, היי חברים, בוקר טוב, היום נעשה, כאילו, כאילו, יהיה. אני אגיד לך, אחרי התוכנית הייתי צריך לעשות כמה כאלה. בשביל עצמך? לא, כל מיני התחייבויות שהיה לי. וקמפיינים וכאלה. זה היה, אני סבלתי מכל רגע. ממש. מה, כתוכנית בישול או... כן, לצלם מתכון מאפס ו... כן. חייב להגיד לך שגם את זה קשה לי קצת לצלם. אני יכול לצלם את זה כפורמט, כאילו, אתה יודע, אין לי בעיה שיצלמו אותי מבשל, אבל נגיד שאני יושב פה ואז אני מעשן, יש אנשים שיגידו, רגע, למה הוא... אוכל ומעשן. ארבע דקות, ארבע מטר, ארבע... ארבע מטר, הלוואי. אחי, יש טוקבק עליי, שבאחד הפרקים כנראה ראו שאני מלקק איזה כף, עכשיו אני גם שרות עם הדבר הזה, אני תמיד מלקק כף ומעיפת לקיור, וראו אותי מלקק כף, קאט, מערבב עם כף. אוקיי. אחי, אנשים קראו אותי שם, זה שף אלק, שף אמיתי, לא מלקק את הכף ואחר כך עובד אתה איתה. אתה יודע שזה לא מעניין אותי? גם אותי לא. אתה יודע שזה לא מעניין אותי, אחי? כאילו... אני, אתה יודע, אם אני... כל העניין הזה של נדבחים פתוחים ותוכניות בישול, אז אתה כאילו נחשף לפתאום אתה מאחורה, מצלמים איתך, אני עובר מאחורה, מחטט באף, אכלת זין. כאילו, נפלת, מה לעשות? אתה מצולם, כאילו, כל מיני, אין מה לעשות, אחי, זה באסה, ובטח ערכו את זה גם, תשמע, נשמע שהערוכים שם לא היו לטובך, עם העריכה הראשונה, עם העריכה השנייה, ניצחת למרות הכל, כאילו. ככה זה נראה. כן, אבל כן, אנשים שמים לב לשטויות, בעיקר בפריים טיים ובריאליטי ובדברים כאלה, אנשים מתעסקים בהרבה שטויות. כן. קיבלתי טוקבקים על דברים שאמרתי,
ואנשים מתחילים לריב אחד עם השני, ובאמת, ויש עדות מעריצים, כמו באח הגדול, כאילו, יש לכל אחד את המחנה שלו. אני יודע, אני, היה לי שתי עונות שמאוד אהבתי, ואז קשה לי ריאליטי לראות, קשה לי לראות ריאליטי, כי אני מרגיש שאני נהיה צרכן. נכון. כן. כאילו, אני אוהב בישול וזה, וגם, אתה יודע, בהתחלה זה היה כזה, וואו, משהו חדש ו... באמת מידת עשייה טובה. בול, כן, מעולה. שייטל, רק נגיד, שייטל אוכלים מניום רר כזה. כן. אני אוהב אולדן. באמת? אמיתי? אני אוהב, אני לא... אפו להלמת, אה? שכחתי ספנת זיתים. בוא, אני שכח את זה. אתה יודע, אני במקור הייתי מקירת שמונה, אפו לזה 10 דקות הפסקה. כן. לגמרי. הפלאפל גולני שם. אפשר עוד מלח. אני טוב לי, ואני אוכל מלוח מאוד. הנה, תפנת איתן לך טיפה נגיע גם. וכמו שאבא שלי אמר, ואיתי מיוון. אז זהו, אז אני ממש... כן, נגד החרטות. זה חשוב בעיניי. תגיד, מה זה ה... איך זה לפשוט רגל? נשמע קשוח. פשוט, כאילו לא פשוטתי רגל כעסק, אבל לפני איזה 8-7 שנים עברתי פרידה קשה, אחרי איזה עשור של זוגיות, שנגמר כזה ביום אחד, והפסקתי לעבוד, הייתי בדיכאון, ואתה לא עובד חצי שנה בתל אביב וגר בתל אביב, אתה בבור של 100,000 שקל, איך שאתה לא הופך את זה? חבל, אז מה? אז נכנסתי לבור של קצת יותר, קצת הרבה יותר. לא הצלחת לעבוד כי... לא תפקדתי. וואלה. עזבתי את העבודה, הייתי במיטה רוב היום, הייתי עצוב. טעים. סליחה. וגם כאילו, לא ידעתי מה עושים עם החיים, אז יצאתי גם לדייטים. כאילו, חושב שאני חושב על זה, זה היה דייטים אחרי... הייתי הכי יוצא לדייטים ובוכה להם. כאילו, זרקו אותי, כזה, כאילו. וכו. וואלה. ואז יום אחד התקשרו מהבנק ואמרו לי, שמע אחי, אתה בבור של החיים ואין לך הכנסות, חייבו אותי לקחת הלוואה דרקונית. גזרו לי כרטיסי אשראי מול האבא שלי. הוא אומר לי, המנהל סניף, טבח זה מקצוע מאוד בעייתי, אתה יודע. אמרתי לו, מה אתה דואג? כאילו, יהיה בסדר. אני טבח טוב. אני מאוד מודאג. אני מהיר. הוא אמר לי, אני מודאג מאוד. ואבא שלי יושב לידי, ואני כאילו אומר לאבא שלי, אבא, כאילו, תעשה משהו, תן לו קפה, סגור לי את החוב, תעזור. אבא שלי הסתכל, עומד את הטבח, נכון? אמרתי לו, כן, עומד, אז תאכל את מה שבישלת. ועבדתי בשלוש עבודות, אחי, הייתי עושה סרוויס, הייתי עושה... בבוקר הייתי עובד ספק בשר, כאילו, הלכתי להיות סוכן אצל ספק בשר שהיה הספק שלי לפני כן, בקרמיאל, כן? וואלה. בבוקר עובד ספק בשר במפעל, אחר הצהריים באיזה 4, תופס פס במילגו מילבר, עושה שם סרוויס ערב, בלילה לפעמים עושה דברים מזויים, כולל לחלק עיתונים, כאילו, רק לצאת מהברוך. וואי, וואי. ויצאתי, תוך פחות משנה. פיסיתי הכל. ואז הגעתי ל-28. זה היה כאילו הג'וב שהחזירתי למטבח. ששם היית? שם הייתי השף הטיפולי ב-28, זה היה פרויקט של שפים מתחלפים, היו שם שולי, וימר, אחר כך נייפה וגבריאל ישראל. אתה היית טבח שם. כולם היו מעולים, ממש. אני כשהגעתי לשם, אז כל הזמן הם אומרים כאילו, בואלה, פתחסת את קובי. כאילו, היה פה אחד, היה עושה שכונה וזה, עכשיו, אני כאילו... כן, אמרו שהייתי עושה שכונה? כן, בטח. מה? אני אוהב. היית עושה שכונה, אחי. ואז גם, אני זוכר שגם פעם אחת נכנסתי לראות מי זה הקובי הזה שהם כל הזמן, כאילו, היו אומרים, בלולו, בלולו. עכשיו, מי זה הבלולו הזה? ואז נכנסתי וראיתי איזה סטנדאפ, כאילו, גם לא סטנדאפ, כשעשיתי גוגל, הדבר הראשון שנפלתי עליו זה איזה סרטון שמישהו הסתלבט עליך עם סטנדאפ שהוא גנב לך, כאילו, בדיחה. נכון. ואז אני קולט, הוא אומר, זה היה הטבח אצלי, כאילו, איך, מה, מי, מו? והיה תקופה מטורפת, היה מטבח מטורף. כן, היה מקום... מטבח הייטק של החיים, הייתי שם עד שנגמר הפרויקט, עשיתי את שלושת הסבבים. ואז כבר המשכתי לנדבר וכו' ודברים כאלה. אבל זה התפקיד שהחזירתי למטבח, עד אז לא הייתי במטבח איזה 5 שנים. כאילו ממש עזבתי לחלוטין, עשיתי תואר, הייתי קניין. הקניינות. הקניינות, הייתי קניין של רן שמואלי, של הקבוצה שלו, של קלארו וכל... לא כטבח, כאיש... כן. כמה? כקניין. מה למדת? מנהל עסקים. וואלה. כן, כקניין. אז אוקיי, אז מתחבר ללמה אתה ממש טוב בזה ואוהב את זה. וגם... אני, כן. כאילו, בשביל עצמך. ואז, זה, כאילו, כשדיברנו בהתחלה על איך קייטרינג ולמה קייטרינג, שם נפתחו לי העיניים. פתאום ראיתי מה זה מספרים של אירועים, פתאום ראיתי מה זה הביזנס הזה,
יש עונה, ואז יש שקט בחורף, בונה איזה כיף, לא עובדים חודשיים, וכאילו דברים כאלה. כן. ואז התאהבתי בתחום הזה, וידעתי שיום אחד יהיה לי קייטרינג כזה. שאגב, זה גם מה שגרם לי לפתוח קייטרינג, באיזשהו שלב, אחרי הקורונה, רן שמואל התקשר אליי, אמר לי, תקשיב, מישהו מאוד חשוב, שאני יודע מי הוא, רוצה אירוע, אני לא עושה יותר אירועים בחוץ. נתתי לו את המספר שלך, ואני כאילו, אחי, רעדו לי הביצים. מה עכשיו? קיסריה, עניינים, אני מכיר את הלקוח, הוא מולטי מיליונר, כאילו. מה אתה ממליץ עליי? ואם אני עכשיו עושה פדיחות, אל תדאג, אני סומך עליך. אחי, הרמתי אירוע. שמה, הבאתי לאירוע של 50 איש, כמות עובדים, שהיום אני מביא לאירוע של 300 איש. כן. כזה, כולל סחורה. אחי, פרפרתי שבוע על האירוע הזה, היום אני מוציא אירוע 50 איש עם טבח, כאילו. באמת? זה מקסימום שניים. כן, לא צריך יותר מיני. אתה עושה הכנות? לא. אני עושה, אני עושה מתכונים. כאילו עושה את הקורס דיגיטלי. אני, כן, אני כותב מתכונים, הם עושים את הדברים לפי המתכונים, ואני גם, כאילו היום, יש לי איזה בחור די חדש כבר, כאילו כמה חודשים, אבל הוא כאילו אמר לי, אני צמוד אליך ואני הולך צעד לפניך, והוא גורם לי היום לגדילה, זאת אומרת, הוא אומר לי, אתה יותר לא מגיע לאירועים עם המסעית. אתה מגיע עם המפתחות ביד של האוטו שלך, אחרי שהכל עומד. מדהים. והוא גרם לי, כאילו, בזכותו אנחנו מתקדמים היום למקומות כאלה. וזהו. זהו, אז מה אמרנו בדיוק? אמרת ש... לא יודע מה אמרתי, אבל... שאני ציני, אבל למה ציני? זהו, אני חושב שאחד, כאילו... בעיניי זה, וואי, זה נורא קשה להיות טבח וסטנדאפיסט, כי אתה מגיע לכל דבר מנקודה מאוד צינית ומאוד ביקורתית, אבל ביקורתית של דחקות, ובמטבח יש כל כך הרבה דברים שאפשר לצחוק עליהם, וכל כך הרבה דקויות מטומטמות שאנחנו יכולים כאילו... אתה יודע, לפעמים אתה, אני אומר לעצמי, בוא נה, אם מישהו עכשיו שומע שיחה בין שני טבחים, הוא בטוח זה שני מטומטמים, זה לא שני טבחים. כאילו. למה? סגרת את הזה? כן, סגרתי, לא, צרבתי, הקפצת, כן, הקפצתי, תעלה, תוריד. אני מרים עכשיו, אני מרים, בתוכנית פתאום נחשפתי למונח הזה, אני מרים היולי, אני מרים ציר, אני נכון. מרים אורז, אני מרים... נכון. לא יודע, אותי לא נכון. נמדו להרים דברים, אני... כאילו... אבל, אתה יודע, מלא דחקות על המטבח, גם הרבה פעמים קראתי ביקורות כאילו שאנשים הסתלבטו עלינו, על המתחרים בתוכנית, זה באמת מצחיק, זה באמת נכון, כאילו, אתה יודע. אבל זה בסדר, אבל לא כולם רואים את זה, אתה יודע, יש אנשים שבנו את עצמם דרך חשיבות עצמית ולקח את עצמם מאוד ברצינות, בטח בקונטקסט הזה, אתה ניקח כפה. זה מוסי פיסטוק? מוסי של שלושה, שלוש או שלושה שוקולדים? שלושה. תלוי מה אתה אומר. נראה לי שעשינו כבר את השיחה הזאת, לא איתך. תמיד אומר את זה. אבל זה שוקולד לבן מקורמל, נגיד, צריך הכל שבזה זה 600 גרם שוקולד, נגיד, 100 גרם שוקולד מקורמל, 270 אחוז, 62, שלושה סך הכל. מקינטה. קפה כאילו? כן. זה היה ממש אמור לדחוף את הכל לפה. אבל איך אני אדחוף את כל זה לפה? גימפה גדול, מה אתה... לא מספיק זמן בתל אביב, אה? לא, לא, סתם, כאילו פה גדול. כן, אמרתי. יש לי את הבדיחה הזאת, כשאני רואה אנשים מנסים להיכנס לחניות קטנות. אני אומר, אני יודע, תל אביב גורם אותך לחשוב שאתה יכול להיכנס לכל חור קטן, אבל... אם אתה רואה איזה מסעית, אני נצא להיכנס לחניה של קאי פיקנטו. טעים? מאוד. בלי ביצים. וואלה. כן, זה כזה... כן, ב... להריוניות, מה שנקרא. כן, אני גם לא אוהב ביצים חיות, זה קצת מגיל אותי, אז אני כאילו מבין למה אנשים... אז גם, כאן אתה יודע, מוז, ואנשים כזה, אפשר? לא, אז זה בלי ביצים. איך? טעים, אחי, יהיה טעים. כאילו, בקיצור, אז אני, מעניין אותי שאתה אומר שמצחיק היה, עשיתי שכונה, אבל נשמע שגם אמרו שחבל שפספסת, שהיה כיף. אני הרגשתי שחבל שפספסתי. זה כאילו לא פייר, כי כאילו זה לא עושה שכונה בסרוויס. אני אגיד לך מה, המטבח הזה היה באווירה שלו מאוד סחי, מאוד. הרבה מטבחים נהיו סחיים. כן. בקטע... אני זוכר שהייתי אומר לסושפים שלי, כאילו, אחרו רגע, אני על הדברים, הכל טוב, כאילו. תשחררו, תחייכו, תהנו, כאילו... חלס לרדוף אחרי הזנב כל היום. כן. אבל כן, כשהגעתי, כל הזמן היום דיברו, כאילו אמרו בלול, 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 אמרתי, מה לכפיס פסטי, הלכתי, ראיתי קצת סטנדאפ שלך. בסוף רוב הצרות היו של צדק. אתה רוצה עוד שוקולד? לא. היה של צדק, של כל מיני בעיות כאלה, תקציביות, של מגבילים קפה, מגבילים זה, שזה משהו שמלווה אותי מאז ומתמיד. אתה יודע, ב... כל פעם שיש איזה עוולה, אני כאילו לוקח על עצמי את התפקיד, בלי שאף אחד ביקש. באמת, אף אחד לא ביקש ממני להתערב.
וזה לא מתאים, כי מה נקרא אצל מזרחים בפריפריה, אני לא יכול להיות שחי נשמה. גם אני הבנתי את זה, באיזשהו שלב. א', גם הייתי עונה הרבה ומדבר הרבה ומעליב הרבה וכאילו עונה, בגדול, עונה. וגם אני אוהב לקום ב-11 וכוס אום אומו העולם, אתה יודע, כאילו זין, אני לא קובע פגישות ב-9 בבוקר. היו לך ריבים שאתה עונה? היו לך דרמות במטבחים? ברור. אחי, אני בתחילת הדרך שלי הייתי הולך מכות. באמת, הולך מכות במטבחים. הלכתי מכות ברפאל במטבח. כאילו, והייתי פישר בן 21, לא יודע כלום מהתחת שלו, אחי, אני כמעט... והוא? הוא גם אין בזה עשור. הייתי ילד שם, צעיר נורא נורא. והוא היה תותח? היה טבח סבבה. כאילו, אני לא יודע אם הוא טבח היום. אבל הוא היה טבח בסדר. אני זוכר, על ציר סרטנים, וואלה, כשמה התהפכתי על הבן אדם. על כלום! אבל זאת גם הסיבה שעזבתי את המסעדה הזאת, כאילו, אחרי שנה ומשהו שם, כמעט שנתיים, אחי, אני סניתי את עצמי. הייתי סושף. וכל היום הייתי צורח, אבל צרחות אימים, אחי. כשהייתי מגיע הביתה, הייתי מסתכל במראה, הייתי אומר לעצמי, שמע, אני שונא אותך, אבל ברמות הכי קשות שיש. כי לא אהבתי לריב, לא באתי לריב עם אנשים, לא באתי לעיר הזאת כדי לריב עם אנשים. אבל יש לך בוס שיושב לך פה על הראש, כמו, אתה יודע, תחשוב שאני כאילו הייתי טלי גוטליב, ומעליי היה את ביבי, כל הזמן, כאילו, ושולח אותך לריב, כאילו. נראה לי אין אותה כבר, נכון? היא כבר לא בליכוד, כי עכשיו מלכלכת עליו. היא כנראה לא תהיה איתנו בקרוב. על הכדור, נראה לי, הם יעלימו אותה, איך זה עובד שם? אחר כך אני מקווה שכולם יעלמו. זה השאיפה. כן, בתור עצמאי, אני כל הזמן מסתכל על הדבר הזה מנקודה מבט ניהולית, באמת. היה לי שיחה עם מצביע... על מה, על פוליטיקה? על הממשלה. אתה יודע, אמרתי למישהו, מישהו אמר לפני כמה זמן, שמע, ביבי זה הראש הממשלה הכי טוב שיש היום בעולם. בעולם. עכשיו, אמרתי לו, מה זה בעולם? טוב שלא אמרת שלאבא שלך יש רווה. כאילו, מה זה הכי טוב בעולם? ילדותי. כן, כאילו. אבא שלי הכי חזק. הכי טוב בעולם. אמרתי, אוקיי, וזה. כן, גם בוא, נשמה, זה לא שהוא לקח עכשיו 190 מדינות, הסתובב. כן. הלך, נכנס ללוב, בדק, הגיע לגמר. הגיע לגמר, וזה, שיחק אותה. אז אמרתי לו, כאילו, תשמע, אחי, אני יש לי קייטרינג, עסק סבבה, וזה, באמת, עושים אוכל טוב והכל נחמד. מחר אני מחליף 3 טבחים שכאילו הם היו טבחים מעולים, אבל אני מחליף אותם ב3 נגרים, שכל מה שאני אומר להם להכין במטבח, הם אומרים לי, כן, מלך, אבל מבשלים על הפרצוף. מה יקרה עם העסק שלי עוד חצי שנה, שנה? קרקס, קרקס. נכון. אמרתי לו, ככה זה נראה, אחי. ככה זה נראה. לא יכול להיות שאנשים שהם לא מוכשרים ברמה הכי בסיסית, כאילו, לתפקיד שלהם, יעשו את התפקיד הזה. וככה זה נראה. כבעל עסק זה כאילו, זה מציק לי. כן. אני מה זה לא מרגיש בעל עסק, אתה יודע, אני מה זה לא בטרמינולוגיה הזאת. למרות שאני מבין... יש לך רואה חשבון? יש לי רואה חשבון, ואני מבין שאני העסק, ואני מבין ש... ברור. אבל אני כאילו מפחד להתחיל להיות, לדבר על מספרים כל הזמן וזה וזה וזה, כי אני מרגיש שהעבודה שלי היא לעשות צחוקים בסוף. נכון. וזה קשור. יש לך סוכן? כן. יפה. גם לי? כן? כן. מה זה עכשיו אחרי... כאילו, אחרי התוכנית. יש כזה... יש חרדות מזה שעונה עונה חדשה, או שזה... כאילו, אמרתי לה, היום פתאום נפל לי הסימון שאני כאילו מעביר את הכתר עוד מעט, שזה סבבה, זה כמו מלכת היופי, ועוד היה לי ארוך בגלל המלחמה וזה. אבל... לא, עשיתי את שלי, לקחתי את שלי, כאילו, מקסמתי את זה לדעתי עד כמה שאפשר. ויש לי עוד הרבה פרויקטים בקנה, וקיבלתי את ההכרה שרציתי. מפה זה רק תלוי בי, אבל אז לא, כאילו, יש משהו, כאילו, עוד מעט יגיעו פרצופים חדשים, ואגב, אני מקבל כל יום 15 הודעות באינסטגרם מאנשים שהולכים לאודישן. אחי, יש לי מחר אודישן, שולח לך מתכון. תשלח לי את המתכון של הסוויץ' שלך. כאילו, אני לא יודע מה אתה עושה שם בסוף. נכון, עוד פעם, התפריט. ומישהו שאל אותי לפני איזה שבועיים בהודעה בפייסבוק, אחי, מה עושים כדי לנצח? כן. אמרתי לו, רק לא לבשל חרה. בסוף? תכלס? זה מה שצריך, אחי. אני נפלתי על אופי. אני באתי בעונה השנייה, באודישנים עברתי 3, אמרתי זה גם פה 100 פעם. ובאודישן האחרון מולם, לפני השופטים, שיש אבל מלא אנשים ומצלמות וזה, אז זה כזה... אז שני... עברתי 3 סך הכל. ואז בשלושה זה כזה תספר בדיחות. בדיחה, צוחקים, צוחקים, ואני כאילו, אני אומר לך, אני כל כך אנטי, כל כך...
ואני גם כועס על עצמי שבכלל הלכתי, כי אני כאילו כזה, בטלפון, אני לא רוצה, זה לא בשבילי, אני אגיד למי שיזוז ישרמוטה באמצע, אני מכיר את עצמי, לא בשבילי. אז קודם כל, אני תמיד אומר, כדי לנצח צריך לרצות. בדיוק, זה הייתי כזה, למה אתה עושה את זה לעצמך? ואז אתה בא, ואז זה הופך להיות, אבל זה היה סיפור מצחיק, וגם זה חידד לי את למה אני לא רוצה את זה, כי פעם הייתי, עכשיו, אני מבין למה אנשים הולכים את זה, אני מבין איך זה עוזר לעסק שלך, אני מבין איך זה יעזור לעסק שלי. הייתי בתוכנית בוקר וקיבלתי 200 טלפונים. נכון. בסדר, לא נפגר כלום, כי זה טלפונים של תוכנית בוקר. אבל סנדוויג'ונים, אתה עושה סנדוויג'ונים? וואי, אתה יודע כמה תוכניות בוקר אתה חייב לעשות בזמן התוכנית כשהיא משודרת? כאילו כל פרק שאתה לוקח מציין, אתה חייב להיות למחרת ב... או בדוח היומי, או בתוכנית בוקר עם צביקה אדר כזה, שזה לקום במינוס 4,000, כאילו, זה לא השעות שלי. למרות שהוא מתוק, הוא אם כבר להיות בתוכנית בוקר, אז להיות עם צביקה אדר. הוא גבר ממש, יצא לי כמה פעמים. אבל... נראה לי שאמרתי את זה. אני אגיד לך מה, שואלים אותי, כאילו, אז איך לנצח, או מה לעשות, אז קודם כל, אתה יודע, צריך לרצות, אל תבשל חרה, מן הסתם, אני גם אסביר לאנשים בסוף, כל יום אף הכי גרוע. כביכול, כאילו, הכי גרוע, מי שבישל הכי דפוק, כאילו. אז פשוט צריך לא להיות הכי גרוע. עד לרבע גמר, צריך פשוט לא להיות הכי פחות טוב. וצריך, כאילו צריך קצת לעניין לדעתי. אני חושב, אני לא היה לי מה להגיד. כאילו, לא היה לי את הסיפור של, קילפתי בצל על השרפרף ליד סבתא שלי. סבתא שלי בשלה על הפרצוף, כאילו, ואמא שלי בשלה על הפרצוף. והייתי ילד שמן בכלל, זה מה שהביא אותי למטבח. כאילו, עד הצבא שקלתי, התגייסתי מעל 100 קילו. כאילו, לצבא. אז בתור ילד שמן, הייתי אוכל, כאילו, הייתי מכין המבורגר, בשתיים בלילה, אצל הורים שלי, כאילו, לפני הצבא, אתה יודע, כל הדברים האלה. וזהו, אין... אבל עכשיו, בגלל שיש עכשיו את האודישנים, אז אני מקבל כל יום כמויות של הודעות, כאילו, תן טיפ לזה, תן טיפ לפה, איך עושים את זה, מה אתה אומר? זה גם אינסטינקטיבי, אחי, בסוף יש לך 10 שניות על הבאזר, אתה צריך לסגור את המנה, אתה צריך לעמוד בזמן, זה... ואיך עשית, איך עושים סטנדאפ? עושים. כן. עושים, אחי, אתה יודע, איך מאלתרים? מאלתרים, אתה נופל 80 פעם, עד שאתה כזה אומר משהו מצחיק. אתה אומר, אני אסמוך על עצמי. בתור ילד, החלום שלי היה להיות סטנדאפיסט. הייתי כאילו המצחיק של השכבה, ואפילו בצבא כתבתי את הספר מחזור, ואת כל הדברים האלה, כאילו תמיד היה... אבל כל פעם ששאלתי את עצמי, איך אני עומד על במה, כאילו? אני לא מסוגל לשמוע את עצמי במיקרופון. היום כן, אבל אז... זה נראה לי הדבר הכי קשה בעולם. תקשיב, באמת קשה. מצחיק, כאילו. כאילו, גם אם אתה, כאילו, אם אתה... תספר בדיחה והיא לא מצחיקה, זה כמו פצצה לפנים. עכשיו אתה צריך להתעשת על זה, ולספר אחת כן טובה. סתם, אתמול הופעתי, אתמול הנחיתי במה פתוחה פעם ראשונה, וזה כאילו היה בטעות, וזה כאילו, אתה יודע, זה כאילו אני בכל כך הרבה עשייה שזה כזה, אני לא שם לב לדברים. סתם, היה עכשיו כתבה במאקו, כזה שגם, זה פעם ראשונה, זה הכרה כזה, היה לי מלא כתבות באפולה, וחדש בעמק, וזה, כאילו, אבל זה, והתרגשתי מהם רצח, כי זה היה כזה בכלל, וואו, מישהו שם לב, אתה יודע, אבל זה כמעט דחקה עם החברים שלי בתל אביב. כן. כאילו, אתה מבין? וזה פתאום מאקו, וזה כזה ארצי, וזה עכשיו, אני גם לא ילד יחס. האמת שרוב הרשימה שם היו בגילי, אבל כאילו, גם סטנדאפ זה לייט בלו, ואין מה לעשות, אתה לא אינסטנט, אתה צריך להגיד דברים, אתה... נכון. עשיתי סטנדאפ בגיל 15, מזל שלא התפרסם. מה זה, זה ילד מפגר, חבל לך על הזמן, שטויות דיברתי, כאילו, בטירוף. כאילו... אין לך זמן להוקיר כזה דברים, אני לא זוכר בדיוק מה הייתה הנקודה של זה, אבל... שזה מפריד בשורה התחתונה, שזה קשה, זה כאילו... אז עליתי לבמה פתוחה, ועליתי כזה עלייה אחרי שלישית, זאת אומרת, זה סך הכל 4 עליות, 2 עשה מני מלכה, סטנדאפיסט, מצוין, ואני עליתי שלישי ורביעי, והיה כל כך כיף, והיה שם איזה קטע שכאילו לא עבד, בתוך כל הכיף, שהיה באמת סט מראה אחלה, ו... זה כל כך חסר משמעות, זה כמו שתעשה, לא יודע, ארוחה של 15 מנות, ובמנה ה-12, הטוסטון טיפה נשרף בצד. סבבה. בסדר, כאילו, אתה כאילו, בסדר, כפר היה טעים, לא, אבל סך החוויה, סך ה-20 דקות נהנתם. כן. כאילו, זה, כשאתה עושה את זה כל כך, זה מה זה בקטנה? זה כמו שעכשיו יגידו לך, שומע, יש לך, עברת, כמו כל דבר בחיים, עברת פשיטת רגל, יש לך לחץ של 20,000 שקל, בסדר, כפר אין איזה לחץ, היינו. כן. אתה עכשיו תלך לעוד תוכנית ריאליטי, בסדר, טסטו, תביא את הטסטו, נו, מה הבעיה? כן, נכון. כשאתה שם, אתה כאילו, מה אני אגיד, מה אני פה, מה אני שם. איפה תהיתי באודישן האחרון שם במשחק קשב? באתי, אמרו לי, תצחיק. והייתי היחידי שעשה כינוח מבין, לא יודע, 80 אנשים בסוף, באחרון. ריסקי. 90. רצית, איש קשה. מרדן. באתי עם כינוח, ויצאתי חם כבר.
קרם לימון כזה, מה שסתם שאני אשמתי עם את הקינוח, ואז אומרים לי, תספר בבדיחה, אמרתי כזה, תאכל את הקינוח חוקר, ואז אני אספר בבדיחה. אמרתי לא, תספר בבדיחה, ואז אמרתי לו, לא, אתה תאכל, ואז אני, כי באתי לשפט על אוכל, לא על צחוק, אני לא יכול להיות עכשיו ליצן בתוכנית שלכם. אתה יודע, איזה 15 חבר'ה כזה, תודה רבה, ושם זה נגמר, וכאילו חזרתי הביתה, וסניתי אותם, והתעצבנתי, וזה, ואז כזה, תשמע, טוב שלא הלך, אתה לא רוצה, זה מלחיץ, זה מפחיד אותי לצלם את עצמי בשל, זה כאילו זה קשה, זה ספוט קשה, חבל על הזמן. נגיד אמרת, לא באתי להיות ליצן, אני בשנה האחרונה משתמש מלא במושג ליצן קרקס. שאתה? כן. למה? כי מזמינים אותי להרבה אירועים, זה התפקיד שלי, להיות ליצן קרקס, כאילו להסתובב, ואני עכשיו טס לעשות, אנחנו טסים כל הקייטרים לקפריסין, לעשות איזה שבוע הפקה באיזה ריזורט, בפסח. הם בפירוש בחוזה רשום לי, התפקיד שלך זה להיות עם חולצה מגועצת עם השם, להסתובב כל הזמן בפלור, לא לגעת באוכל, להצטלם עם מי שמבקש, לחייך כל הזמן. וואלה. כאילו, זה הדרישה. איך זה מרגיש? בסדר, מה אכפת, אם שאין על זה כסף. כאילו, אמרתי לסוכן שלי פעם, תקשיבי, כאילו, אל תגידי לי, נגיד, הייתה שואחת לי איזה קמפיין, ואתה אומרת לי, אני לא מתה על זה, אתה יודע, אני לא אוהבת את זה, אני רוצה שנמתג אותך פרימיום וזה. הייתי אומר לה, כפרה. אני בשביל כסף גם ללקלק סמרטוטים של סאנו, מה אכפת לי? כאילו, באמת, מה אכפת לי? אני, היום אני בנבחרת של שיבס, כאילו, שזה סבבה, להיות פרזנטור של שיבס עם איתי לוי, כאילו, חבורה. איפה הם מפרסמים את זה? בכל העולם. וואלה. זה פרויקט של כל העולם, שהם לקחו שמונה דמויות מכל מדינה, בכמה תחומים שונים. אז בתחום של האוכל בארץ זה אני ותומר טל, כאילו מישהו צעיר ומישהו מבוגר, תומר טל מג'ורג' וג'ון. כן, בטח. במוזיקה בארץ זה, נגיד, יש את איתי לוי שהוא במבוגרים, ואת חן ביבי שהוא כאילו היא הצעירה, זה זמרת. אני מכיר אותה. מרינה מקסימיליאן ואקו, כאלה. אנשים מגניבים. כן, שרה קורי ופלפל. ועל זה אתה מקבל כסף? כן. איזה כיף. וכן, וטסים לסקוטלנד, וארוחות, והפופ-אפ שלי היה בחסות שיבאס וכאלה. מה זה הפופ-אפ? מה אתה עושה? עשיתי, פתחתי מסעדה בפנטסטיק בתל אביב, כאילו השתלטתי על הפנטסטיק ליומיים, עשיתי שם ארבע סיטים של ארוחת טעימות, מאוד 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 מעוקצת, ביחד עם המיקסולוג העולמי של שיבאס, שהתאים קוקטיילים כאילו לכל מנה, ומחרנו כאילו כרטיסים, והיה ממש שנייה לפני המלחמה, כאילו סוף ספטמבר זה היה כזה. וואלה, נשמע מגניב, אני אשמח לבוא מתישהו לאכול. בקרוב אני אעשה סדרה של ארוחות פתוחות. יאללה. אני אעשה. תבוא לאוכל הודי? אני אבוא לאוכל הודי, אני מת על אוכל הודי. יאללה, תבוא, אני עושה ב-25, יום שישי, פה. פה? כן, זה כבר פעם שמינית או תשיעית. האמת שראיתי את הסירים שהמתה השבוע ואמרתי, בוא נה, הוא כאילו לא צוחק. עם ההודי? כן. מה? צ'ארות. צ'ארות? כן. אני חבר לך על הזמן. זה כאילו דלים וכאלה, רייטה. כן, דל, רייטה, היה בנופי, היה דברים טובים. היה דברים טובים, ואני נראה לי שאני נשאר עם ההודי, כי זה כאילו מרגיש לי קצת שונה, מיוחד, ופחות אנשים עושים את זה, ושניצל לא, שניצל חלה, זה מה שרציתי לאכול, כאילו. זהו, אתה מבין, אנשים רוצים לאכול שניצל חלה, ואני כאילו, כן, טוב, זה, נעשה שניצל חלה, זה יחלה. אם טבח עושה שניצל חלה, זה לקחת מנה שהיא בת זונה, באמת למקום הכי טוב שיכול להיות, כי רק צריך לעשות שם טיפה כיוונונים במנה הבסיסית הזאת. נכון. המטבוחה צריכה להיות מאוד טובה, החציל צריך להיות מאוד טוב, אתה, אמא שלך מייבשת חצילים, אפולה. כן, משרה, עניינים. זהו, אז ב-25, אם אתם רוצים לבוא לאכול אוכל הודי, תעשו את זה. תום, היה לי כיף אחי רצח. גם לי. יש לך משהו להוסיף, אתה לא, תבואו לאכול אוכל הודי, אני גם אבוא. היה כיף אחי, תודה שבאת. תודה, היה טעים, וואו, רגע, היה מעולה, שכחתי את זה. תודה. היה ביס לפנים. תודה כפרה. אולי נעשה שייטלים, סתם, אני לא. אין פה חלונות, אנחנו גמורים. יהרוג אותנו, האשן. תודה שהזנתם, מקווה שנהנתם, תנו דירוג באפליקציות שאתם מאזינים, ספוטיפיי ואפל פודקאסט, תודה רבה לאדם בלגן על השיר פתיחה, לתומר, אח שלו, על הקריינות, לירין פרנק ארליך, האורח בפרק הקודם שעשה את הגרפיקה, שיהיה לכם שבוע טוב, ביי ביי. בטן מלאה עם קובי בלולו.